נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות ודוד חיות, יפעת לוין, רעייתו של חבר הכנסת יריב לוין, שותפי להקמת ממשלת האחדות הלאומית, חבר הכנסת בני גנץ ורעייתו רויטל. בני, פעלנו יחד במבצע צוק איתן, אני כראש ממשלה ואתה כרמטכ"ל, להגן על אזרחי ישראל במערכה שאין צודקת ממנה. אני משוכנע שנפעל יחד בהצלחה בממשלת האחדות למען המדינה שלנו. שרי הממשלה היוצאת, שרי הממשלה הנכנסת, יושב ראש האופוזיציה חבר הכנסת יאיר לפיד, חברי כנסת, מכובדיי כולם, זהו יום חשוב למדינת ישראל. הממשלה החדשה הוקמה ברצונם של רוב אזרחי ישראל, והיא תשרת את כל אזרחי ישראל, יהודים ולא יהודים כאחד. מתוך אחריות כבדה בחרנו בני גנץ ואני לפעול להקמת ממשלת חירום ואחדות לאומית ולמנוע בחירות נוספות. בתוך שנה אחת מדינת ישראל עברה שלוש מערכות בחירות. הן העמיקו את הקיטוב בעם, הן גבו מחיר כבד מקופת המדינה. אם היינו הולכים עכשיו לבחירות רביעיות, העלות הנוספת למשק הייתה מסתכמת בשני מיליארדי שקלים. זה לא לדבר על הנזק העצום ליציבות המשק ולאמון הבינלאומי בכלכלת ישראל. איך אמרו לי מנהיגים, לרבות נשיא ארצות הברית, הוא אמר, מה קורה לכם שם? לעומת זאת, העלות הנוספת של ממשלת האחדות, ואני לא מקל בראש, היא 85 מיליון שקלים לשנה. העלות הזאת נמוכה לאין שיעור מן העלות של בחירות נוספות. אילו היינו הולכים היום לבחירות רביעיות, זה היה הבזבוז האמיתי, זה היה הבזבוז המשווע. בד בבד היינו נאלצים לדחות את הטיפול בהשלכות החמורות של הקורונה למועד בלתי ידוע. ולכן, חברי הכנסת, לכן אין פלא שרוב מוחלט, רוב מוחלט בציבור מקדם בברכה את ממשלת האחדות. אני מבקש להפריע. הציבור רוצה ממשלת אחדות, וזה מה שהציבור מקבל היום. אני חייב להודות, אני חושב שכולכם ראיתם זאת, מעשה המרכבה, איך היה הגשש החיוור אומר? מעשה המרכבה כשמו כן הוא. הוא היה מורכב מאוד עד הרגע האחרון. כל השותפים לממשלה, אבל בראש ובראשונה, חברי מפלגתי שלי, הליכוד, הליכוד שקיבל את מספר המצביעים הגבוה ביותר שמפלגה כלשהי קיבלה אי פעם בתולדות המדינה, כל השותפים נדרשו לפשרות ולוויתורים כואבים, אפילו כואבים מאוד. אבל אנחנו בחרנו לשרת את העם יחד, כמתחייב מגודל השעה וכמתחייב מדוחק השעה. ואכן, השעה דוחקת. משבר הקורונה העולמי מטלטל יבשות ומדינות. הוא גבה עד כה את חייהם של מאות אלפי בני אדם ברחבי העולם. ראינו את המגפה, ראינו את הסכנה, ולכן החלטנו יחד להסיט הצידה את המחלוקות בינינו ולהתייצב כתף אל כתף מול האתגרים הגדולים שמגפת הקורונה מציבה בפנינו. בבריאות, בכלכלה, בחברה. בתחום הבריאות... בתחום הבריאות, הפעולות שנקטנו... חבר הכנסת טיבי, אני לא מבקש לא להפריע. אני מבקש לא להפריע לדיון.
שטייניץ, תודה רבה. נא לאפשר את המשך הנאום. תודה. מה זה לא יהודי? אני מבקש לא להפריע. מה זה לא יהודי? אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. בתחום הבריאות, הפעולות שנקטנו נחלו הצלחה גדולה. הצלנו חיים רבים. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, עופר כסיף. אנו מברכים על כל אחד מ-271 אזרחינו שנפטרו בשלושת חודשי המגפה. ואנו שולחים תנחומים למשפחותיהם. רק אתמול, תקשיב טוב, רק אתמול בבריטניה, ביום אחד, מתו כמעט כפליים ממספר זה. ביום אחד. הסיבה שישראל המצב שונה, הסיבה שבישראל המצב שונה, פעם הבאה אתה יוצא החוצה. בדיוק ככה. תפסיקו להפריע לנאום ראש הממשלה, הודיעו לכם אפשרויות להפריע, לא בנאום הזה. הוא נאשם בפלילים. אני שמעתי אותך. תודה רבה, חבר הכנסת הורוביץ. אני אקרא אותך לסדר פעם שנייה. זה מצרים. הסיבה שבישראל המצב שונה, הוא בזכות הצעדים שנקטנו בזמן, סגירת השמיים, בידוד ביתי, סגרים מקומיים וארציים ועוד. וכמובן, זה גם בזכותם של אזרחי המדינה ששמרו על הנחיות הבריאות ובזכות הצוותים הרפואיים הנפלאים שלנו. אבל המערכה טרם הסתיימה. איש אינו יודע אם אנחנו בהפוגה זמנית. הסכנה תוסר סופית רק שימצא חיסון לניגוף. לנגיף יותר נכון, ובינתיים הנגיף עדיין פה. יש אפשרות שגל קורונה שני, חוצה יבשות, יפקוד את העולם וגם את ישראל, כפי שקרה בדיוק במגפת השפעת הספרדית לפני 100 שנים. משום כך, הצעד הראשון שממשלת האחדות תעשה הוא להקים את קבינט הקורונה, כדי להכין את המענה לאתגר הגל השני. באותה מידה, ניתן מענה לאתגר הכלכלי העצום שעומד לפנינו. נצטרך להעביר תקציב מושכל ואחראי, מי שהעביר כלמעלה מתריסר תקציבים. אני אומר לכם, חברי הכנסת, שזה יהיה תקציב מורכב מאוד. תקציב שישמור על מסגרת סבירה, שימנע את קריסת המשק, שיבטיח יציבות, שיחזיר את הצמיחה, תקציב שייתן לכם, אזרחי ישראל, אופק ותקווה, על ידי זה שיחזיר שלושה דברים: מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה. כבר השקענו משאבים כבירים. ברור שהצגת הממשלה לא לכם או לחלקכם, לא להפריע. פשוט לא להפריע, יהיה לכם זמן לדבר אחר כך. יש אשליה של חברי כנסת חדשים שאם הם יפריעו ויצעקו ויתעמתו, אני אומר את זה מניסיון אישי, איתי, זה יבנה אותם במהלך הזמן. הגסות וה... התנהגות הזאת, אמרתי את זה לכל כך הרבה אנשים שאינם כאן היום, צעירים מבטיחים שנעלמו, אתה זוכר אחד מהם בוודאי, אבל הם אינם, לא שעו. אז אני יכול רק לתת את העצה הזאת, כי ממרום שנותיי ומעומק ניסיוני, אני אומר לכם, זה לא עובד, זה לא עובד. גם אתה אחד. מקבל עצה טובה או לא. אתה מקבל דרך ארץ אם אתה מראה דרך ארץ. חברי הכנסת, כבר השקענו משאבים כבירים. תודה, חבר הכנסת כסיף, חברת הכנסת גולן. חבר הכנסת כסיף, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, נא לצאת מהאולם בבקשה. נכון, רק לכם מותר, לנו... חברת הכנסת גולן, ההפרעות מגיעות מכל הכיוון, אני מבקש לך לא להפריע. אני מבקש לך לא להפריע. חברי הכנסת, כבר השקענו משאבים כבירים כדי לעזור לעצמאים,
לעסקים קטנים, לשכירים, למבקשי עבודה. אני יודע שהדאגה לפרנסה היא בראש מעייניכם, אזרחי ישראל, ואני רוצה שתדעו שדאגה זו היא גם בראש מעיינינו. הממשלה החדשה תעשה הכל להחזיר את המצב הכלכלי לקדמותו ככל שניתן. בשגרת הקורונה לא ברור בדיוק מה תהיה תמונת הכלכלה העולמית וגם כלכלה הלאומית, אבל נעשה הכל לנסות להחזיר את זה לקדמותו. בתחום הביטחוני נמשיך לסכל ולהרחיק איומים ממדינת ישראל. אני חייב להגיד לכם, כולל מהימים האחרונים, שאיומים אלה לא נפסקו אפילו ליום אחד בתקופת הקורונה. אנחנו ננהל בנחישות רבה את המאבק במבקשי נפשנו. בכל זירה שבה נזהה איום, נפעל בלא היסוס, סמוך לגבולותינו והרחק מגבולותינו. נוסיף להיאבק בלא פשרות בניסיונותיה של איראן להתבסס צבאית בסוריה, בניסיונותיה להשיג נשק גרעיני. כמו כן, ניאבק בניסיון המקומם של בית הדין הבינלאומי בהאג, ניסיון שלצערי מתעצם מאוד לאחרונה, להאשים את חיילי צה"ל בפשעי מלחמה, כמו גם את מדינת ישראל על הפשע הנורא, במרכאות, הפשע הנורא במרכאות של בניית גני ילדים בגילו ושובנו לשילו, לבית אל ולחברון. איזו צביעות. הנה האמת. הנה האמת. תודה רבה, חבר ג'בריל, תודה. התנחלויות על הצבא. תודה, חבר ג'בריל, היית את הערכה, תודה רבה. איזו צביעות, איזה סילוף של האמת, והנה האמת. חבלי ארץ אלו הם מחוזות לידתה וצמיחתה של האומה היהודית. הגיע הזמן להחיל עליהם את החוק הישראלי ולכתוב פרק מפואר נוסף בתולדות הציונות. חבר הכנסת אבו שחאדה, תודה. צעד זה לא ירחיק את השלום, צעד זה יקרב אותו, כי את השלום אפשר לבסס רק אל האמת. והאמת היא, וכולם פה יודעים אותה, שמאות אלפי המתיישבים ביהודה ושומרון, אחינו ואחיותינו, יישארו תמיד במקומותיהם, כחלק מכל הסדר קבע לשלום. והגיע הזמן שגם שכנינו הפלסטינים וגם אנשים בבית הזה יכירו בזה. לא יהיה שלום, אין כיבוש ואפרטהייד. לא יהיה שלום, אין כיבוש ואפרטהייד. חבר הכנסת ג'בריל, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. חבר הכנסת יוסף ג'בריל, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. תשב בבקשה או שתצא החוצה. לא יהיה שלום, אין כיבוש ואפרטהייד. אני מבקש לך לשבת ולא לדבר יותר. תפסיק עם האשליה הזאת. והגיע גם הזמן שכל מי שמאמין בצדקת זכויותינו בארץ ישראל יצטרף לממשלה בראשותי כדי להוביל מהלך היסטורי זה יחד. הרי כל נושא הריבונות... מי שחושב אחרת לפסול... חבר הכנסת אבו שחאדה, קורא אותך לסדר פעם ראשונה. הרי כל נושא הריבונות... נעשה את זה פעם נוספת. נקודה חשובה. כדאי להקשיב. אני אומר את זה לכל חלקי הבית, כולל ידידיי במחנה הלאומי. הרי כל נושא הריבונות עומד על הפרק רק בגלל שפעלתי אישית לקדם אותו במשך 3 שנים תמימות, בגלוי ולא בגלוי. בין היתר דנתי בכך עם מזכיר המדינה של ארצות הברית מייק פומפאו בשבוע שעבר. הערכתי מאוד את ביקורו בישראל, אם אינני טועה, הביקור היחיד שהוא עשה בזמן תקופת הקורונה. הערכתי מאוד את אמירתו התקיפה אתמול נגד בית הדין הבינלאומי שרודף את ישראל בהאשמות מופרכות ומקוממות. הבאנו את הברית בין ישראל וארצות הברית לשיאים חדשים במהלך כהונתו של ידידנו הנשיא טראמפ. אני מלא הערכה ותודה על כך. ועם זאת,
עם כל הערכתי העצומה לארצות הברית, לתמיכה הכבירה שהיא נותנת לנו. ואי אפשר שלא להעריך את זה. עם כל זאת, אני חוזר על עקרון היסוד שאותו אני מדגיש עשרות שנים. ביטחון ישראל נשען לפני הכל עלינו, על נכונותנו להגן על עצמנו, בכוחות עצמנו, מול כל איום. הוא נשען על עוצמתם של צה"ל וזרועות הביטחון, ואני מוסר להם מכאן את הוקרתנו העמוקה. חברי הכנסת, מעל במה זו אני נושא תפילה להצלחתנו. משימות חשובות לפתחנו. באחדות ובשיתוף פעולה יכול נוכל להן. בעברנו הקדום עמדנו בצמתים שבהם יד איש הייתה באחיו. שילמנו על כך, וכל מי שמכיר את תולדות ישראל יודע עד כמה הדבר נכון, שילמנו על כך מחיר איום ונורא. אני רוצה להאמין שהפקנו את הלקחים הדרושים. לפני 72 שנים הקמנו במאמץ משותף את מדינת ישראל. ערב מלחמת ששת הימים, לוי אשכול ומנחם בגין, זיכרונם לברכה, הקימו את ממשלת החירום הראשונה, טרום ממשלת אחדות כזאת. 17 שנים לאחר מכן, אל מול משבר כלכלי חמור, יצחק שמיר ושמעון פרס, זיכרונם לברכה, הקימו את ממשלת האחדות השנייה ואחר כך את השלישית. הממשלות הללו, חייבים להגיד זאת, הממשלות הללו הגיעו להישגים גדולים, והיום שוב מוטלת עלינו החובה לפעול יחד להבטיח את עתידה ושגשוגה של מדינת ישראל מול אתגרים גדולים. נפעל לפיוס לאומי, לקיבוץ הגלויות של עמנו מכל המדינות שבהם יהודים רוצים לעלות לארץ המובטחת, היום צריך להגיד הארץ הפתוחה. נקבל אותם בזרועות פתוחות. אני מבקש להודות לשותפיי למחנה הלאומי על הדרך המשותפת שעשינו עד כה, ואני מקווה שגם מפלגה נוספת תצטרף אלינו. אבל לפני הכל, אני מודה לכם, אזרחי ישראל, על הבעת האמון פעם נוספת בי ובממשלתי החדשה. אנו יוצאים לדרך חדורי שליחות בשם העם ולמען העם. הפרת אמונים. חבר הכנסת כץ, תודה רבה. ועוד מילה אישית. אולי חברי הכנסת יועילו לאפשר לי מילה אישית בפעם החמישית שאני עומד פה בשליחות ציבורית. עם תמיכה גדולה מאוד. חבר הכנסת ג'בארין, על אחת כמה וכמה עם תמיכה אישית. אני שואל לך את הפרשת שאיתה לצאת החוצה, בבקשה. בפעם הראשונה היה לצאת החוצה, בבקשה. עם תמיכה אישית עצומה. צריך להוסיף עכשיו גם בשעי מלחמה, זה מה שצריך. אחרי גזר הדין, דוד. זו הפעם החמישית שבה ניתנות לי הזכות הכבירה והאחריות הכבירה להקים ממשלה בישראל. אני מקבל זאת ביראת כבוד עמוקה כלפיכם, אזרחי ישראל. אנשים רבים שואלים אותי כשהם צופים בנו כאן וכשהם צופים בכל מה שאפשר לצפות בחוץ. מהיכן אתה שואב את הכוחות, הם שואלים אותי. מהיכן אתה שואב את הכוחות לעשייה בתנאים הלא פשוטים, בלשון המעטה? חברי הכנסת, תודה רבה, אחמד טיבי. תודה רבה, חברת הכנסת זנדברג. אנשים רבים שואלים אותי מהיכן אני שואב את הכוחות לעשייה בתנאים הלא פשוטים, בלשון המעטה, שאני ומשפחתי ניצבים מולם יום-יום, שעה-שעה, שנה-שנה. הדבר היחיד שאתה נמצא מולו זה כתבי
עברנו עכשיו ימים של קושי, אבל גם של ערבות הדדית מופלאה. ראינו את הרוח של עם ישראל במיטבו, ואולי עוד מעט וכבר עכשיו מנשבת כאן רוח קטנונית, מבטלת, מכפישה. אני מבטיח לכם, אזרחי ישראל, מול הדיבורים הריקים, אני אמשיך לעסוק בעשייה סביב השעון למען העם שלנו ולמען המדינה שלנו. מהיכן אני שואב את הכוחות? אני שואב אותה מרעייתי האהובה שרה, מבניי הנפלאים יאיר ואבנר, שהם משענת חיי. אני שואב אותם ממסורת עמנו וממורשת אבותינו. אני גם מתכוון למורשת אבות ואימהות, פשוטו כמשמעו. המורשת של אמי צילה, זיכרונה לברכה, ילידת המושבה פתח תקווה, שנשא בכאב ובגאון את נפילת בנה בכורה, אחי האהוב יונתן, במבצע יונתן לשחרור החטופים באנטבה. ואני שואב כוחות רבים מהמורשת של אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, שהקדיש את חייו לחקר הציונות, חקר העם היהודי ולניצחון הציונות. לפני 10 שנים, באירוע בלתי נשכח לרגל יום הולדתו 100 של אבי, כאן בירושלים, הוא השמיע דברים על איום הגרעין האיראני. דברים אלה תמיד משמשים עבורי מפה ומצפן, והם נכונים גם לגבי המאמץ שעשינו יחד בחודשים האחרונים לבלימת מגפת הקורונה. אבי אמר, עם ישראל מראה לעולם כיצד צריכה אומה להתנהג כשהיא עומדת בפני סכנה. עליה להביט עין בעין בפני הסכנה, לשקול בשלוות רוח מה יש לעשות ומה אפשר לעשות. יש לי אמונה בלתי מסויגת, הוא אמר, שעמנו יעדוף את הסכנה. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. זוהי שליחות חיי, להבטיח את ביטחוננו, את קיומנו, את עתידנו לדורי דורות. חברי הכנסת, אני מתכבד להציג לכנסת את הממשלה שהרכבתי על פי סדר האל"ף-בי"ת. בנימין נתניהו, ראש הממשלה, בנימין גנץ, ראש הממשלה החילופי ושר הביטחון. שרים בעלי זיקה לראש הממשלה, הרב יעקב אביטן, השר לשירותי דת, יולי אדלשטיין, שר הבריאות, אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, זאב אלקין, השר המיועד להיות השר להשכלה גבוהה ומשלימה והשר למשאבי המים, דוד אמסלם. חבר הכנסת, אני מבקש ממך להפסיק. חבר הכנסת, אני מבקש ממך להפסיק. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. שמענו אותך, תודה רבה. דוד אמסלם, השר המקשר בין הממשלה לכנסת, בנוסף מיועד להיות שר הסייבר והדיגיטל הלאומי, רשות החברות הממשלתיות ונציבות שירות המדינה. גלעד ארדן, השר לשיתוף פעולה אזורי, עם מינויו של השר ארדן לשגריר לאום בממשלה, ימונה במקומו השר אופיר אקוניס. יואב גלנט, שר החינוך, גילה גמליאל, השרה להגנת הסביבה, אריה דרעי, שר הפנים והשר לפיתוח הפריפריה, הנגב והגליל, ציפי חוטובלי, שרה המיועדת להיות השרה לענייני ההתיישבות, כולל חטיבה להתיישבות, שירות לאומי וגרעינים תורניים ומכינות קדם צבאיות, אלי כהן, שר המודיעין, ישראל כץ, שר האוצר, יעקב ליצמן, שר הבינוי והשיכון, אורלי לוי אבו קסיס, שרה המיועדת להיות השרה לחיזוק ולקידום קהילתי, רפי פרץ, השר לענייני ירושלים ומורשת,
מירי רגב, שרת התחבורה והבטיחות בדרכים, יובל שטייניץ, שר האנרגיה, צחי הנגבי, שר, ובעוד מספר חודשים, עם יציאתה של ציפי חוטובלי לשליחות דיפלומטית, יהיה שר לענייני ההתיישבות. שרים בעלי זיקה לראש הממשלה החילופי. גבי אשכנזי, שר החוץ, מיכאל ביטון, שר, המיועד להיות שר נוסף במשרד הביטחון, יועז הנדל, שר תקשורת, אסף זמיר, שר התיירות, חילי טרופר, שר התרבות והספורט, עומר ינקלביץ', שרת התפוצות, מירב כהן, השרה לשוויון חברתי, מיועדת להיות השרה לענייני מיעוטים, אבי ניסנקורן, שר המשפטים, אמיר פרץ, שר הכלכלה, אורית... אני מבקש לא להפריע. חבר אבו שחאדה, חבר אחמד טיבי, לכל דבר יש בלעיר, אני מבקש להיות בשקט. אנטאנס שחאדה, קורא אותך לצאת פעם ראשונה. אורית פרקש הכהן, השרה לנושאים אסטרטגיים, אלון שוסטר, שר החקלאות ופיתוח הכפר, יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה, איציק שמולי, שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים, פנינה תמנו שטה, שרת העלייה והקליטה. מועד החילופים בין ראש הממשלה לראש הממשלה החלופי הוא י"ג בכסלו תשפ"ב, 17 בנובמבר 2021. אני מבקש, אדוני היושב-ראש וחברי הכנסת, את אמון הכנסת בממשלת האחדות הלאומית. תודה רבה לראש הממשלה. אני מתכבד להזמין את ראש הממשלה החליפי המיועד, חבר הכנסת בנימין גנץ, לשאת דברים. בני, כל הכבוד, בני. העיקר שאתה כבוד נשיא המדינה מר ראובן רובי ריבלין, ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, אכן דרך רבה עברנו ביחד ודרך מורכבת ורבה עוד לפנינו. נשיאת בית המשפט העליון הגברת אסתר חיות ובן זוגה דוד חיות, יושב ראש הכנסת המיועד שיבחר יריב לוין והגברת יפעת לוין, יושב ראש האופוזיציה המיועד, חבר הכנסת יאיר לפיד, רעייתי רויטל וכל בני משפחתי הצופים בנו מרחוק, חברות וחברי הכנסת, אזרחיות ואזרחי ישראל, בעוד כמה שעות, בעזרת השם, נוכל להגיד יש ממשלה בישראל. תם המשבר הפוליטי הגדול בתולדות המדינה. הגיע הזמן לסיים את עידן השיסוי והפילוג. תודה לכם על ההערות. הגיע הזמן, חברים. סמי אבו שחאדה, קודם כל פסלת פעם שלישית, צא החוצה בבקשה. הגיע הזמן, חברים, לסיים את עידן השיסוי והפילוג ולהתחיל בעידן של אחדות ופיוס. שלוש מערכות בחירות עברנו בשנה וחצי. העם אמר את דברו והותיר לנו, המנהיגים משני צידי הבית, שתי אפשרויות. אחדות או סוג של מלחמת אחים. העם אמר לנו, תפסיקו לריב ביניכם ותתחילו לעבוד בשבילנו. אני... חברת הכנסת זנדברג, תודה. את המציאות שבתוכה החברה בישראל חיה בכלל ובמציאות הקורונה בפרט, ואחרי שלוש מערכות בחירות היה צריך להביא לדבר הזה סוף, ושוחחנו על כך רבות. אני שומע את המתקפות שלכם, אך אני עדיין מכבד אתכם. עצוב לי, אני חייב לומר ביושר, שברגעי האמת לא ידעתם לשמר את השותפות ובחרתם לפרק אותנו במקום להבין...
חבר הכנסת מיקי לוי, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. נא לצאת מהאולם בבקשה. צא מהאולם בבקשה. שקר על שקר. חבר הכנסת לוי, צא מהאולם בבקשה. צא מהאולם. חבר הכנסת מיקי לוי, צא מהאולם בבקשה. אני מודה לך. חבר הכנסת, אני מודיע לך, אני מודה לך על הצעקות. אני מודה לך על הצעקות. אחרי שבחד... אני מבקש להודות לחבר הכנסת מיקי לוי על הצעקות הגדולות והחזקות. לא, אני רק אזכיר לך לפני שאתה עוזב את העולם, שכשהיינו ביחד בחדר בשקט, אמרת לי שאני חושב שצריך אחדות. כך אמרת, אני מצטט. אתה אמרת בחדרים. גם בחדרים, עוד אחד היה. אל תעשה את זה. תתבייש לך, אל תעשה את זה. תודה גם לך. יש קודים בפוליטיקה. יש קודים. מאיר, אתם עשיתם את זה כל הזמן בוועדות, ואחרי הכל, חברים, ואחרי הכל, חברים, אני מקבל את הבחירה שעשיתם, ואהיה נכון לכל שיח שיקדם את ערכינו המשותפים, גם מהעבר השני של האולם. אזרחי ישראל, בתקופת המלכות חרבה ישראל על שנאת חינם. אני איני מאמין בכוחה של השנאה ולא אקנה לה. לא תשנא את אחיך בלבבך, כך נאמר. לא עוד שנאה, שיסוי וריבים. הגיע הזמן לצעוד בנתיב הקשה לא פחות, בנתיב הפיוס הלאומי. העם בחר, אני בחרתי, כל חברי הקואליציה בחרו באחדות ישראל לפני הכל. בואו נמשיך בדרך חדשה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שתהיה לנו דרך צלחה. תודה רבה לראש הממשלה החלופי המיועד, חבר הכנסת בני גנץ. אני מתכבד להזמין את יושב ראש האופוזיציה המיועד, חבר הכנסת יאיר לפיד, לשאת דברים. אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, מכובדיי כולם. הבניין הזה איבד היום סופית את אמונם של אזרחי ישראל. אנשים שונאים פוליטיקאים, שונאים פוליטיקה. לא חושבים שהיא מייצגת ערכים, בטח לא חושבים שהיא רלוונטית לחיים שלהם, והם צודקים במיליון אחוז. הפוליטיקה לוקחת את הכסף שלהם ולא נותנת שום דבר בתמורה. אין כבר שום קשר בין הפוליטיקה לבין החיים האמיתיים של אנשים אמיתיים. בחיים האמיתיים, אם העסק שלך בצרות, אתה חוסך. אם ההוצאות שלך עולות על ההכנסות, יצלצלו אליך מהבנק, יודיעו לך שהם סגרו את הברז. זה מה שקורה עכשיו לעשרות אלפי עסקים קטנים, למיליון ו-200 אלף מובטלים. צמצומים, הידוק חגורות. אנשים מפוטרים בגלל הקורונה, אוכלים חסכונות. בבניין הזה, בפוליטיקה, הקורונה היא תירוץ לעשות מסיבה מושחתת על חשבון משלם המיסים. אחרי כל הדיבורים הריקים שלכם על ממשלת חירום, מקימים היום את הממשלה הגדולה ביותר, הבזבזנית ביותר בתולדות המדינה, 36 שרים, 16 סגני שרים. לזה אתם קוראים ממשלת חירום? 52 משרדים? יש בישראל, נכון להיום, פחות מ-50 אנשים שהם מונשמים בגלל הקורונה. יש יותר סגנים שרים ושרים מאשר מונשמי קורונה. אפשר לשים שר ליד המיטה של כל אחד מחולי הקורונה. זה לא רק הבזבוז, זה הזלזול. הזלזול המוחלט במצוקה של הישראלים. במקום לעזור להם, מקימים היום על חשבונם משרדים מיותרים, רכבים מיותרים, נהגות לשכות, נהגים לשכות, תקציבים, מקורבים, חגיגה במאות מיליונים. מעון רשמי לממלא מקום ראש הממשלה הזמני החלופי. עוד עשרות מיליונים. אף אחד כמובן לא חושב למכור את המטוס. מטוס מיותר ב-780 מיליון שקל, כשכבר במילא אין לאן לטוס.
בחיים האמיתיים של אנשים אמיתיים. בחיים האמיתיים של אנשים אמיתיים, אדם עם שלושה כתבי אישום לא יכול להיות סגן מנהל בית ספר, לא יכול להיות רופא במחלקה פנימית, לא יכול להיות נהג של שר. נהג של שר. הוא לא יכול להתקבל לבד אחד להיות, נהג, להיות קצין בצהל. אף אחד לא יפקיד כיתת חיילים בידי אדם עם כתבי אישום. בבניין הזה שני רמטכ"לים של צהל נכנעו היום כניעה ללא תנאי לאדם עם שלושה כתבי אישום פליליים חמורים. אתם נשבעים היום אמונים לאדם שעוד שבוע לעמוד למשפט על הפרת אמונים ועל שוחד ועל מרמה. בחיים האמיתיים אתה לא נותן לבן אדם כזה לשחק עם הילדים שלך בחצר. מה אתה אומר? פה בבניין הוא ראש הממשלה. בחיים האמיתיים יש ערך למילה של בן אדם. להבטחה שנתת יש ערך. מה שאנשים אמיתיים לוקחים ובצילות. בחיים האמיתיים כי שרוצים אותו להיות ראש ממשלה. עשרה רגב, אני לך לא יכול להיות בסדר. למה לא? את תעצמי. למה לא? א', אתה יכול ואני נשמעת לקריאתך. החוק אומר לך, בפסוק כללי. אתה יודע מה אני יכול. לא, לא, אני רק אומר לך, שר הוא חבר כנסת ואתה יכול לקרוא לסדר. תודה על השיעור, אני זה חלק מהנאום. אני נשמעת לקריאתך, כבוד היושב-ראש. בחיים האמיתיים אף אחד לא רוצה שיגידו עליו שהוא שקרן. אבא שלנו לימד אותנו בגיל 7, אסור לשקר. אם עמדת מול אנשים ונשבעת להם, לא תחזור בך, יש מושג כזה. כבוד עצמי. בחיים האמיתיים, אם מישהו מנסה להרוס את המשפחה שלך, אין מזה חזרה. אם מישהו מקליט אותך בסתר, מפיץ עליך שקרים נוראים, יורד למקומות הכי נמוכים, אתה לא מתקרב יותר לבן אדם כזה. אנשים אמיתיים אומרים לעצמם, אם הוא עשה את זה פעם אחת, הוא יעשה את זה שוב, והם צודקים. אתה הבטחת לא לשבת עם תומכי טרור. פה בבניין, ככל שפוליטיקאי יורד נמוך יותר, הוא מצליח יותר. וזה שירד הכי נמוך מכולם, גם מצליח הכי מכולם. להבטחות אין שום ערך, מילה של הבן אדם, זה המצרך הכי זול פה. המציאו לזה שם. אומנות האפשר. כל העריקים וגנבי הקולות, כל השרים לענייני כלום ושום דבר, הולכים מאולפן לאולפן ואומרים, פוליטיקה היא אומנות האפשר. עד גבול מסוים, יש מקום שבו כבר אי אפשר. יש קווים אדומים. חבר הכנסת גפני, תודה. אתה לא מתפשר. הרבה זמן. תודה, חברת הכנסת. העם רוצה אותך. חברת הכנסת שטרית, אתה לא מתפשר עם אנשים שפגעו בכל מה שקדוש ויקר לך, במשפחה שלך, במדינה שלך. יש גם את ז'אנר המתנצלים, משפילי העיניים, אלה שאומרים, זה לא ממה שרציתי, שמענו דוגמה לפני שתי דקות, אבל לא הייתה ברירה. תמיד יש ברירה. תמיד אפשר לשמור על העקרונות שלך. בתנאי אחד, שאתה מוכן לשלם את המחיר. אם קנו אותך, לפחות אל תמכור לנו שלא הייתה ברירה. קנו אותך, יש לך מחיר, זה מה שאתה. הייתה לכם הזדמנות לעמוד פה על הדוכן, עם מנחם בגין, עם יצחק רבין, עם אנשים שהבינו שערכים זה משהו שצריך להילחם עליו. לא פחדו לעמוד מאחורי העקרונות שלהם, לא התייאשו. המשיכו להילחם גם כשהיה קשה. החמצתם את ההזדמנות הזאת. לא תהיו כמוהם, החמצתם את ההזדמנות והיא גם לא תחזור. בערכים ועקרונות. אין הזדמנות שנייה. אתה לא יכול להפסיק להיות אדם ערכי והגון לשנה וחצי ואז לחזור. זה לתמיד. הפסקת, הפסקת, נגעת, נסעת. בחיים האמיתיים הישראלים הם האנשים הכי טובים בעולם. הם, החודשים האחרונים היו באמת הדגמה יוצאת דופן לזה. ילדים בני 15 נוסעים להביא משלוחים מהסופר לניצולי שואה, שוטרים, חיילים, עושים את עבודתם בתנאים בלתי אפשריים. הצוותים הרפואיים בבתי החולים, יהודים וערבים,
מסירות שאין שני לה. מסכנים את חייהם בלי ציוד מגן, העיקר לטפל באחרים. קיבלנו בחודשים האלה תזכורת לעוצמתה של המשפחה הישראלית, לכוח שלה ביחד, ליכולת שלנו להתייצב מאוחדים אל מול הסכנה. זו המשמעות האמיתית של המילה אחדות. לא הזיוף החלול והאינטרסנטי שאתם מציגים פה היום. אחדות אמיתית היא אחות מבקה אל גרבייה, שבזמן ניתוח מעבירה מלקחיים למתמחה מראשון לציון ששרת בגבעתי, שמעביר אותם לכירורג שעלה מרוסיה, שמציל את חייו של ניצול שואה שלחם במלחמת ששת הימים. זו אחדות בחיים האמיתיים. צוות של אנשים שיש להם מסיבה משותפת, שאוהבים ומאמינים אחד בשני. הישראלים המופלאים האלה הם כל מה שהממשלה הזו לא תהיה לעולם. תראו איך קמה הממשלה הזו. אפס אמון בין השותפים. הכל דרך עורכי דין, דיונים בבתי משפט, דריסה של חוקי היסוד. אנשים שלא מאמינים לאף מילה אחד של השני, זו לא אחדות. הסכם משפטי בין אינטרסנטים שלא סובלים אחד את השני. זו לא אחדות. אין דבר כזה ולא יכולה להיות ממשלת אחדות בראשות בנימין נתניהו. אתה לא יכול שנים על גבי שנים לפצל את עם ישראל, לגרום לחצי אחד לסנוע את החצי השני, ואז להכריז על עצמך כראש ממשלת האחדות. כל הקריירה שלך מבוססת רק על דבר אחד, על היכולת לגרום לישראלים טובים לכעוס אחד על השני, ולסנוע אחד את השני, על הכישרון שלך להשתמש בשנאה ופחד. תגיד דבר אחד, אחד, שעשית כל השנים האלה כדי לאחד את בני עם ישראל. תגיד דבר אחד שעשית כדי לאחד אותנו. בשביל מה אתם מקימים את הממשלה הזאת? מה הרעיון שעומד מאחוריה? מה היא רוצה להשיג? החזון היחיד שלכם זה הג'ובים. הכיסאות. הייתי כבר בהשבעת ממשלות. הייתי בהשבעת ממשלות מהצד של הקואליציה, הייתי בהשבעת ממשלות מהצד של האופוזיציה, זה תמיד היה אירוע חגיגי. המשפחות ישבו נרגשות ביציע, השרים החדשים ישבו נרגשים במקומם. זה לא הפעם הזאת. אנחנו הרי יודעים בדיוק מה אתם חושבים אחד על השני. אין דבר שאני יכול להגיד פה על הדוכן שיהיה גרוע ואלים ומכוער, כמו הדברים שאתם כבר אמרתם אחד על השני. ושאתם עדיין אומרים אחד על השני, מאחורי הגב כשהמיקרופונים סגורים. זה לא יחזיק מעמד, כי זה עקום. פתחתם את איקאה, תשאלו באיקאה מה קורה לשולחן שמרכיבים אותו עקום. כשמרכיבים אותו עקום, הוא מתפרק מהר. זה יתפרק מהר. לישראלים מגיע יותר, ואנחנו נהיה פה כדי להזכיר להם שאפשר גם אחרת. יש אפשרות אחרת להנהגה אחרת, לא הנהגה שכל מה שמעניין אותה זה רק כיסאות ותיקים. הנהגה שמחויבת לערכים ולשינוי שאנחנו מחויבים להוביל. זה השינוי שאנחנו נציע. לאהוב את היהדות אבל להיאבק בכפייה דתית. להתייצב מול הגזענות, להילחם בשחיתות. לשמור על הדמוקרטיה הישראלית מפני מבקשי נפשה. ומבקשי נפשה יושבים מולי. לטפל בבעלי צרכים מיוחדים, בשכבות החלשות, להקים ממשלה שלא זורקת החוצה ילד להטאבי, שלא מעליבה את אחינו הדרוזים בחקיקה משפילה, להוביל דרך של מרכז לאומי, ליברלי, פטריוטי, של כלכלה חופשית שלא משועבדת לאינטרסים, הנהגה שתגרום לבניין הזה להתחבר מחדש לישראלים, לא בשביל פוליטיקאים ומקורבים, לא בשביל מונופולים ומגזרים, אלא בשביל האנשים שמחזיקים את המדינה הזו בחיים. אלה שמשרתים בצבא והולכים למילואים ועובדים קשה כל החיים ומשלמים מיסים גבוהים מדי. העצמאים, המתמחים הרפואיים שעובדים 26 שעות ביממה. המורות, הגננות, היזמים שיוצרים מקומות עבודה. העמותות שעושות עבודת קודש שהממשלה הזאת לא עושה. כל האנשים שבזכותם קיימת הכלכלה הישראלית
והחברה הישראלית. האנשים האלה מסתכלים עליכם עכשיו, והם אומרים לעצמם, אנחנו לא מאמינים ששוב נדפקנו. האנשים האלה מרגישים היום שבגדו בהם, והם צודקים. הם מרגישים שהמערכת הפוליטית בזה לערכים שלהם ותוקפת את אורח חייהם, והם צודקים. מגיע לישראלים הטובים האלה שהבניין הזה יעבוד בשבילם. במקום כל הרוטציות ומשחקי הכיסאות, מגיעה להם ממשלה שתטפל בבעיות אמיתיות, שתעסוק בחינוך, שתילחם בשחיתות ובבירוקרטיה, שתסייע לעסקים קטנים, לא לעסקנים קטנים. זה נראה כרגע רחוק, זה לא רחוק. זה נראה בלתי אפשרי, זה ועוד איך אפשרי. כי מתחתם את החבל יותר מדי. כי המרחק בין החיים האמיתיים לפוליטיקה הפך להיות בלתי נסבל. כי הישראלים הם כל מיני דברים, פריירים הם לא. הממשלה הזו לא מייצגת אותם, לא קמה בשבילם, לא רואה אותם ממטר. מגיע להם יותר, ואנחנו נהיה פה כדי לתת להם יותר. אנחנו נהיה פה, מפני שמדינת ישראל לפעמים לוקחת את הזמן שלה. לפעמים עושה טעויות, אבל היא תמיד חוזרת. וכשהיא תחזור, היא תמצא אותנו פה. תודה רבה. תודה רבה ליושב ראש האופוזיציה המיועד, חבר הכנסת יאיר לפיד. מזכירת הכנסת, בבקשה. חברי הכנסת והשרים מתבקשים לקום ליציאת נשיא המדינה. כבוד הנשיא. נא לשבת. אנחנו עוברים לדיון סיעתי. הוועדה המסדרת קבעה מסגרת דיון של 9 דקות לסיעה. ראשון הדוברים יהיה חבר הכנסת משה בוגי יעלון. בבקשה. מה? תקשיב, לא, אתה חייב להצביע מפה, זה המקום שלך של ההצבעה, אי אפשר לזעזע את המערכת. יש לך 2 הצבעות. יור? ואז אתה תצביע ויהיה כאן המולה, אתה יודע, ואז אתה, איפה אתה תשאר? בבקשה, אדוני, 5 דקות לרשותך. פה בסוף? לא, אני אומרת, פה בסוף? אדוני יושב הראש, חברי הכנסת, איך התרגלנו? איך התרגלנו למה שקורה פה היום? איך התרגלנו להיות הדמוקרטיה היחידה בעולם שמאפשרת לנאשם עם כתבי אישום חמורים להיבחר לתפקיד ראש הממשלה? איך התרגלנו למתקפה על היועץ המשפטי לממשלה בעצם הימים האלה עד כדי איום על חייו? איך התרגלנו לזה שהנאשם היושב על כיסא ראש הממשלה לא מגנה את המתקפה הזו כי הוא ואנשיו עומדים מאחוריה, זו רוח המפקד? איך התרגלנו לזה שמי שיושב על כיסא ראש הממשלה... צהריים טובים, צופות וצופי ערוץ 20, ממשכן הכנסת בירושלים, כאן יערה זרד איתי, הלל ביטון רוזן, מה העניינים? בסדר, צהריים טובים. תן לי ככה, ראינו ככה את ראש הממשלה נתניהו נואם. לאחר מכן, מי שעתיד להיות ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי, בני גנץ, לאחר מכן, יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, כולם נאמו, צריך להגיד יאיר לפיד, נאום תוקפני, בני גנץ נאום מאחד, אפילו כן. מצטט את בגין. תן לי רשמים. אז באמת, לדעתי, הסיפור כרגע זה הנאום של בני גנץ דווקא. הנאום של נתניהו היה די צפוי. הגן, כמובן, על גודלה של הממשלה הגדולה יחסית. כצפוי, גם חברי האופוזיציה, מה שאנחנו רגילים כבר מממשלות קודמות, תקפו וצעקו. ואז עולה בעצם בני גנץ, מי שנכנס להיות שר הביטחון וראש הממשלה החליפי. ואז קורה עימות מעניין בינו לבין מיקי לוי. מיקי לוי צועק, מרים את קולו במליאה. וגנץ אומר לו, אתה בשיחות סגורות, צידדת בי ללכת לממשלת אחדות. ואז הוא משיב לו ואומר לו, שלא נספר מה אתה אמרת לנו בשיחות סגורות. וחבר הכנסת מאיר כהן אומר, לגנץ יש קודים בפוליטיקה שלא עוברים עליהם.
זה כבר מתחיל להיות פה איזושהי נימה על גבול האיום. אנחנו נראה את זה לכל אורך הקדנציה, את האימותים הללו. כלומר, זה רק יריית הפתיחה, זה דבר שילך ויחזור על עצמו כל הזמן, וכנראה, ככה בהערכה שלי, גם בתקשורת ייצאו המון דברים מאמירות שנאמרו בעבר וכו' וכו', כדי לנגח את הקואליציה שנבנתה זה אתה. נכון, אני ממש מסכים איתך. כבר אנחנו שומעים כל מיני אמירות מחברי כנסת באופוזיציה וכל מיני אנשי תקשורת למיניהם שאומרים מה עם המימד החמישי, מה עם ישראל בחר, כל מיני דברים שבזמנו רק חברי הכנסת מהימין ונציגי הימין בעצם דיברו עליהם. פתאום גם באופוזיציה ככה מתחילים לעלות שאלות. אז בהחלט אני חושב שצפויה לנו ממשלה שתביא הרבה עניין ציבורי, ובהחלט אני חושב שכבר מהיום... יאיר לפיד, צריך להגיד, אומר לבני גנץ, קנו אותך, נכון. אתה מכרת את העקרונות שלך וכו' וכו'. צריך להגיד, ההתנגשויות האלה היום, כל האמירות הללו, יאיר לפיד מאוד נפגע מהמהלך של בני גנץ, אבל... מה האלטרנטיבה? כלומר, מה האלטרנטיבה? לצאת לעוד פעם בחירות? צריך להגיד, משבר הקורונה בעיצומו. לא נעלם משבר הקורונה, יש לנו עוד משבר כלכלי להתמודד איתו, ואנחנו רק בהתחלה של הדבר הזה. יש אחריות משותפת, גם של בנימין נתניהו, גם של בני גנץ, להיכנס לממשלת האחדות הזאת, עם כל הביקורת מסביב, ולהוביל את המדינה קדימה, להוציא אותה מהפלונטר, שנה וחצי, אנחנו פשוט תקועים. אז באמת את נגעת במה שיאיר לפיד אמר. אני אגע במה שהוא לא אמר, והוא לא אמר, אנחנו עם בני גן סיימנו. אנחנו לעולם לא נשב איתו תחת אותה ממשלה, אנחנו לעולם לא נשוב ונשתף איתו פעולה. אם אני מבין נכון וקורא את התמונה נכון, למרות מה שבני גנץ עשה, ולמרות זה שהוא הלך לבד לתוך ממשלת נתניהו, הם לא שמים עליו איקס גדול מתוך הבנה שבסופו של דבר, אם הם ירצו להחליף את שלטון נתניהו, זה יהיה רק בעזרתו של בני גנץ ומפלגת העבודה וכל מי שנכנס בסופו דבר לממשל נתניהו. ואת זה חשוב לזכור, שבסופו של דבר לא משנה כמה איבה יש בהם, ולדעתי היא מאוד מאוד גדולה, הם בסופו של דבר מבינים שרק חיבור חדש מחודש ביניהם יוכל להחליף את בנימין נתניהו, ובאמת יהיה מעניין לראות אם זה יקרה עוד שנה וחצי או אולי ימים יגידו ויותר. ובאמת אנחנו מתקרבים גם להחלת הריבונות, החלת הריבונות יש לומר, ואנחנו נראה באמת איך הדבר הזה מתקדם. אני שומעת אנשים בתוך כחול לבן שמתחילים קצת להגיד, כן. זה לא על הפרק, זה כן על הפרק, מתחילים שם קצת רמזים, עדיין אני לוקחת את זה בערבון מוגבל, יש הסכם קואליציוני, יש הסכמה בין נתניהו לבין גנץ, ולכן הדבר הזה הולך ומתקדם בצעדי ענק, אבל גם יהיה מרתק לשמוע את ההתבטאויות של אנשי השמאל בקואליציה, צריך להגיד, אנשי שמאל, חברי כנסת משמאל, ולעקוב אחר ההתבטאויות שלהם ולראות לאן זה הולך. אנחנו נעביר את המשדר, את הנאומים החשובים, נשוחח עם חברי כנסת, במהלך כל היום הזה, באמת היום חגיגי, צריך להגיד, הקורונה גרמה לא להרבה אורחים להגיע, אבל אנחנו נעביר פה את המשדר, נצא עכשיו להפסקת פרסומות, ונשוב אליכן עם כל העדכונים. צהריים טובים, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו כאן במשכן הכנסת ביומה הראשון של הממשלה ה-35 שצפויה להישבע ממש בעוד זמן קצר, ואיתנו נמצא חבר הכנסת מהליכוד, שלמה קרעי. שלמה, צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומך? טוב, אני חושב שזה יום חגיגי, יום שבא אחרי תקופה כל כך ארוכה של כאוס פוליטי, של משבר בריאותי כל כך חמור, של משבר כלכלי שעוד אנחנו בתוכו. וסוף סוף קמה ממשלה, למרות כל הניסיונות של לפיד וליברמן שהוליכו אותנו לאורך כל הדרך הזאת לבחירות ועוד בחירות ועוד בחירות, וגם עכשיו אתה שומע את לפיד מדבר וצועק ומשתולל, ומה הוא רוצה? הוא רוצה בחירות נוספות, עוד לבזבז כמה מיליארדים על בחירות, ועוד, ושוב פעם שאזרחי ישראל יהיו בחוסר ודאות תלויים בין שמיים לארץ. אז אני חושב שזה יום חג, המנהיגים האמיתיים שנמצאים בבית הזה קיבלו אחריות והחליטו להקים ממשלה יציבה וטובה לטובת מדינת ישראל. שלמה, אני ברשותך רוצה לדבר איתך על ביקורת שונה ממה שאנחנו רגילים לשמוע, פחות על הבזבוז כספים ויותר על ביקורת מבית של אנשי ימין, של מצביעי ליכוד, שאומרים לא לממשלה הזאת, איחלנו ופיללנו, ובטח שעבורנו לא מדובר ביום חג. בסופו של דבר ההסכם הקואליציוני שנחתם הוא רווח בהרבה מאוד אג'נדות שמאל.
אז אני לא מסכים עם זה. קודם כל, חשוב לזכור שכל רפורמה שצריכה לעבור כאן, גם כשתיק המשפטים, למשל, אצל ניסן קורן, הוא לא יכול לעשות שום דבר בלי שיש הסכמה מהגוש שלנו. זאת אומרת, לאג'נדות שמאל לא יהיו כאן. אולי לא נוכל לממש את כל אג'נדות הימין שלנו, אבל את זה גם לא יכלנו לעשות אם היינו הולכים לבחירות רביעיות וחמישיות ושישיות, כי מה שקורה כאן זה פשוט כלום. אז לפחות, קודם כל, חשוב לזכור, הריבונות על בקעת הירדן ויהודה ושומרון, זה משהו שכחול לבן לא מטילים וטו. נכון, זה לא חלק מקווי היסוד, כי כחול לבן לא בעד, הם לא ססים ושמחים לזה, הם עוד, יש להם כל מיני הסתייגויות, אבל הם לא יטילו וטו. יש לנו רוב בממשלה הזאת, בכנסת הזאת, גם בלי האצבעות של כחול לבן או של חלקים מהם. אבל תראה משהו, אנחנו עכשיו מסתכלים באמת על התיקים, הביצועים, שבתקופה האחרונה באמת הייתה שם איזושהי התקדמות משמעותית. אם זה בתיק המשפטים, שאוחנה עשה עבודה שהרבה מסכימים שהיא חיובית. אם זאת מירי רגב, שבמשרד התרבות באמת עשתה איזשהו תיקון עוול היסטורי, כל מה שקשור ליוצאי עדות המזרח ופריפריה. נכון. ואנשים שמחליפים אותם, גם משרד התקשורת, אפילו דודי אמסל בתקופה קצרה, האנשים שמחליפים אותם, הם אנשים שמזוהים במפה השמאלית במדינת ישראל, ויכולים, אתה יודע, לפרק את כל הדברים האלה במספר רגעים, ובסופו של דבר, הליכוד לא נלחמה על המשך הדרך בתיקים האלה. אז אני שוב, אולי לא הסברתי את עצמי כל כך. הברירה שהייתה לנו עכשיו זה לא ממשלה, זה שיתוק, זה שיתוק, זה כאוס. מה שקורה במדינה עם מיליון, למעלה ממיליון מובטלים והעסקים קורסים, זה קצת יותר חשוב מתרבות, מלחזק ולהגביר את הרפורמה של השרה רגב ומשרד התרבות. נכון, זה חשוב מה שהיא עשתה, אבל זה לא יפסיק. כי שוב, כחול לבן לא יכולים לעשות שום רפורמה בלי הסכמה של הצד השני. זה כל העניין בממשלה פריטטית. אז נכון, לא נוכל לקדם רפורמות חדשות, אבל מצד שני, ממשלה צריכה לקום. זאת נקודת המוצא. ממשלה חייבת לקום. לא נוכל אולי לממש את כל מה שנרצה. אין אדם מת וחצית אהבתו בידו. גם אדם לא נכנס לממשלת אחדות וחצית אהבתו בידו. חלק מהדברים יישארו בצד, וחלק מהדברים, למעשה הליבה, למשל הריבונות ביהודה ושומרון, מאות אלפי ישראלים שחיים לא תחת החוק הישראלי, סוף סוף יוכלו להיכנס ולחיות תחת החוק הישראלי. זה דבר חשוב למחנה הלאומי מאין כמוהו. ושאר הדברים יתקדמו בוועדות, יתקיימו בכנסת, בשיתופי פעולה, בהסכמות משני הצדדים. זה ממשלת אחדות, זו אופייה של ממשלת אתמול, אחדות. אתמול שוב פעם התקיימה הפגנת ימין בפתח תקווה, היו אלפי מפגיני ימין, ושוב פעם זעקו איזושהי זעקה. הם טוענים שיש באמת איזשהו עוול מאוד גדול משפטי, ספציפית בעניינו של ראש הממשלה. במשך שבוע אחר שבוע באותן הפגנות, נעדרים נבחרי הציבור לרבות במפלגת הליכוד, זה מה שאנחנו שומעים שמתחיל ככה לאט לאט לעורר יותר ויותר ביקורת, שאומרים, חברים, בפריימריז הבאים, פעילי הליכוד, בסופו של דבר, יזכרו מי תמך, מי הגיע, מי השמיע את כל זעקת המצביע ימין, ומי לא. אז בוא, יש שתי נקודות האלה. א', ההפגנות האלה הן הפגנות חשובות, הן הפגנות שאני באופן אישי השתתפתי כמעט בכל הפגנה, במקרה אתמול לא יכלתי להגיע מסיבה אישית, אבל הודעתי, הייתי אמור להגיע ולנעום גם, ובמקרה לא יכלתי להגיע אתמול. בכל ההפגנות הייתי נוכח ונעמתי, ואני חושב שיש כאן באמת זעקה של העם, זעקה שבאה מלמטה ואומרת, לא ייתכן שעושים ככה למחנה הלאומי, למחנה הימין. אז איך ויתרנו עתיק המשפטים? שוב, אתה שוב חוזר לנקודה... נכון, ויתרתם, אני עדיין לא חבר כנסת, וגם כנראה... אתה שוב חוזר לנקודה שכמה ממשלה פריטטית, כמה ממשלה שצריכה כל דבר לעשות בשוויון, כל תיק אחר שהיינו מוותרים עליו, אם היינו מוותרים על תיק האוצר, אז גם אם היינו מוותרים... גם תיק המשפטים, הם לא יכולים לעשות רפורמות כנגד האג'נדות הימניות שלנו. הם יכולים להמשיך את הסטטוס קוו שנשמר עד היום ולהישאר יחד איתו. ואל תשכח שיש לנו גם את ועדת חוקה שהיא מאזנת כנגד שר המשפטים. הכל כאן נמצא בסוג של איזונים ובלמים בתוך הממשלה ובתוך הכנסת והוועדות והחלוקת תפקידים הזאת. אבל שוב, לגבי ההפגנות, אני חושב שצריך להצדיע לכל אלה שמגיעים לשם פעם אחר פעם. זה דבר שלא ברור איך יכול להיות שאבירי שלטון החוק מסתתרים תחת צווי איסור פרסום. לא יכול להיות שאלה ששופטים ומנסים לחולל פה שינויים במערכות הפוליטיות, הם בעצמם יש להם קופת שרצים שאף אחד שהציבור לא רואה אותה. מה יש להסתיר? אתם חושבים שהכל בסדר? שנקים מחוסר אשמה, למרות שגם פה היה איזשהו עיוותים?
תגלו את הכל. אור השמש הוא הטוב ביותר לחטא. זה שאתם מסתתרים, זה מראה שיש כאן מה להסתיר. ואם לראש התביעה בישראל, היועץ המשפטי לממשלה, שהוא עכשיו גם פרקליט המדינה לקח לעצמו שלא בצדק, אותו אחד שבעצם היחיד שיכול לדון אותו ויכול להעביר עליו ביקורת, עכשיו הוא גם היה, הוא מתייעץ עם עצמו על מי להעביר ביקורת. הדבר הזה לא ייתכן, וכמובן שזה מעורר זעם בקרב המחנה הלאומי, ויוצאים להפגנות, וההפגנות האלה חשובות, ואנחנו מקווים גם מתוך הכנסת, גם בתפקידנו כנבחרי ציבור, למרות שפחות, נבחרי ציבור פחות מגיעים להפגנות, הם צריכים לעשות, הם צריכים להראות עשייה. אבל יש מקום גם להגיע וגם כאן מתוך הכנסת, ואני מקווה שבקדנציה הזאת כחבר כנסת, ולא משנה באיזה תפקיד שראש הממשלה ייתן לי, אני אוכל לממש את הנושאים האלה, גם הכלכליים והסיוע והמאבק בבנקים, שזה דרך ארוכה שאני כבר נמצא בה, וגם את הנושא המשפטי והנושא של חבר הכנסת שלמה קרעי, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה, שוחחת איתנו. תודה רבה לכם. כן, אז בהחלט התחושות כאן במשכן הכנסת נשמרות, לפחות מה שקשור לגוש הימין, ואנחנו עכשיו רוצים להחזיר את השידור חזרה למליאה. הקשה והאמיצה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו ללכת יחד לכינון הממשלה הזו. במציאות הפוליטית בה אנו נמצאים, נדרש כל אחד בצד שלו לעשות ויתורים, ויתורים לא קלים ואפילו קשים. כדי להזכיר ולזכור שבראש ובראשונה אנחנו כאן, נבחרי ושליחי ציבור, אמורים לעבוד עבור אזרחי מדינת ישראל ורווחתם, ובטח לא לגרור את המדינה לבחירות נוספות. אני יודעת שיש גם רבים שחושבים אחרת, ובהם יושב ראש האופוזיציה החדש, חבר הכנסת יאיר לפיד, שאומר בכנות, יש לי אליו הערכה והוקרה רבה על הדרך שעשינו, גם אם אנחנו לא מסכימים עכשיו, ואני בטוחה שגם יוביל, גם אם יוביל אופוזיציה לוחמנית, הוא יוביל אותה כעניינית והוגנת, והכן שיהיה ניתן לפעול ביחד, כך נעשה. בעיניי ובעיני רוב העם, אחדות זה ערך בפני עצמו. אני בטוחה שהממשלה שלפנינו, ואני בתוכה, נשכיל לנצל את שעת הרצון שבה אנו מצויים, בכדי לעבוד במרץ, לעבוד במסירות, על מנת להחזיר את המצב לימים כתיקונם, ולדאוג לכלל האזרחים ולכל חלקי החברה הישראלית, בלי משוא פנים. קווי היסוד שהונחו על שולחן הכנסת בשבוע שעבר, מסמנים את פתיחת הממשלה הזו, ששמה לנגד עיניה תחילה את הסוגיות הנגזרות ממשבר הקורונה שפקד אותנו ואת כל העולם. ובהמשך, טיפול בעניינים החברתיים, כלכליים, רווחתיים ובענייני הביטחון. לסיום אומר, זו זכות להיות חלק מממשלת אחדות. ברמה האישית זו זכות גדולה בעבורי ובעבור קהילתי יהודי אתיופיה בישראל, להיות השרה הראשונה שמושבעת לממשלה בישראל. זו לא רק אמירה, תהיה גם עשייה רבה. וזו גם הזדמנות לברך את סגן השר גדי יברקן, שגם הוא בתפקיד זה לראשונה באופן היסטורי. זו גם סגירת מעגל, בזכות שקיבלתי את המינוי לשרת כשרה לעלייה וקליטה מרב אלוף במילואים בני גנץ, ראש המפלגה שלי, שהיה שם ברגעים הדרמטיים במדבר סודן, כסגן מפקד של דג, כשהייתי בת 3 ועליתי למטוס הצבאי. שהחזיר אותי ורבים הביתה לאחר מסע מפרך ולאחר אלפי שנות גלות. זה תמצית הסיפור הציוני. זה סיפור עם ישראל. זה הסיפור שלנו. ברוך אתה אדוני שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תודה לחברת הכנסת פנינה תמנו שטה. חבר הכנסת יואב בן צור, בבקשה. ואחריו, חבר הכנסת השר יעקב ליצמן. שמירה על בריאותך.
אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, גברתי המזכירה. כן, אז חזרתם אלינו כאן במשכן הכנסת, עכשיו באולם המליאה נואמת חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, והדברים עושה רושם הולכים לכיוון יחסית ברור. חברי הכנסת בקואליציה למעשה אומרים יום חג עבורנו, ובעוד חברי הכנסת מהאופוזיציה אומרים את ההפך המוחלט. יערה, אני רוצה ככה באמת לשאול אותך. יושב פה חבר הכנסת שלמה קרעי, ובעצם אנחנו מציגים לו ביקורת לא רק על ניפוח גודלה של הממשלה, גם ביקורת שמגיעה בקרב אנשי ימין, שאומרים, לא לזה יצאנו ובחרנו. אנחנו רצינו ממשלת ימין, היינו פסע, שני מנדטים. למה לא הולכים לבחירות נוספות? זה כל שנאמר וחשוב להשמיע אותו. פוליטיקה זו אמנות האפשר. בתחום הזה של האפשרויות, למה שהיה לראש הממשלה נתניהו, אני חושבת על אף הביקורת שזה באמת הכי טוב שיכול להיות. ולא סתם, אתה יודע, כולם מתגייסים לדבר הזה. בסופו של הדבר צריך להגיד, זו ממשלת אחדות. הרשימה המשותפת שהייתה צריכה להיות בתוך הממשלה, בחוץ, ליברמן, ישראל ביתנו, בחוץ, יש פה בסופו של יום... גם ימינה בחוץ. ואני רוצה להגיד לגבי ימינה, אני רואה אופציה שהם נכנסים, גם אם זה יהיה עוד שבוע או עוד שבועיים, זה לא סוף פסוק. ימינה יכולים להיכנס לממשלה, באופן אישי הייתי מעדיפה שהם יהיו בפנים, צריך בתוך הקואליציה יותר ימין, לא כי הם יותר ימין מהליכוד, אלא כי צריך להגדיל את הימין בתוך הקואליציה, זה המשמעות של ימינה בפנים. הסיפור הזה של נלך לבחירות והשליפות האלה, הרי יש ביקורת על ממשלה מנופחת, יש ביקורת על כביכול כסף שמתבזבז, בחירות רביעיות זה לא מעט כסף. עכשיו, צריך להגיד עוד דבר, המדינה תקועה, כלומר, ועדות הכנסת לא יכולות לפעול. ברגע שוועדות הכנסת לא פועלות, הכסף לא עובר לרשויות הרווחה במדינה, למחלקות בעיריות, בעצם כל דבר שמניע, לחינוך, כל דבר שמניע את מה שנקרא המערכת הזאת של מדינת ישראל, היום תקוע. וזה תקוע שנה וחצי, ואת הדבר הזה חייבים, חייבים, חייבים לשחרר. הגיע הזמן שתקום פה ממשלה. ואני שמחה. תראה, רק לפני כמה שבועות היינו בשיח הזה של ממשלה עם הרשימה המשותפת. אנחנו לא שם. וברוך השם שאנחנו לא שם, שאין לנו תומכי טרור בתוך הממשלה. אני רוצה מעט להקשות עלייך. אנחנו לא נביאים ובטח שלא מגידי עתידות. אבל בכל סקר שהתפרסם מאז הבחירות האחרונות, הוכח, לא הוכח, יותר נכון, הוצג איזושהי תמונה שאם הולכים לבחירות נוספות, הליכוד חוצה את רף ה-40 מנדטים, וגוש הימין מעל 61 מנדטים, אפילו 2-3 מנדטים יותר. עכשיו, גם אם נגיד אנחנו לא מאמינים בסקרים, נתניהו, על דבר אחד אי אפשר להתווכח, ריסק את גוש השמאל, פירק את כחול לבן, פירק את מפלגת העבודה, פירק את האיחוד בין העבודה גשר מרץ. אני, לעניות דעתי, חושב שיכול מאוד להיות שבחירות נוספות, כן, שהיו עולות לא מעט כסף, בהחלט יכול להביא תוצאה שהציבור הימני, שהוא הרוב המוחץ במדינת ישראל, בטח הרוב היהודי במדינת ישראל, היה הרבה יותר שמח איתה. נתניהו יש קו מנחה שהוא יודע, שאתה יודע איך אתה נכנס לבחירות, אתה לא יודע איך אתה יוצא מבחירות. והקו המנחה הזה גם אומר שבמידה ויהיו עכשיו בחירות, אנחנו הולכים גם, יכול להיות לקראת מפלגות חדשות. יש פה מחאה של עצמאים, אנשים שנמצאים במצוקה כלכלית מאוד גדולה, ואנחנו לא יודעים איזה מפלגות יקומו, איזה ייחודים יקרו. כמו שהתחלתי, פוליטיקה אמנות האפשר, גם במהלך של בחירות אפשר לקום ולאחד ולהפריד. הדברים משתנים לחלוטין. אז בהחלט אנחנו ככה נמצאים בתמונה, אני חושב שגם תהיה מורכבת לימים, גם בתחילתה של הממשלה. דבר אחד, כרגע נהדר פה קצת מהשיח, ולי במקום האישי קצת מפריע, הפסיקו לדבר על קורונה. לא על התפרצות המגפה, לא על התפרצות המגפה, אבל על הטיפול בה. הטובי הכלכלנים במדינת ישראל אומרים שהמשבר הרפואי הוא היה קטן יותר מהמשבר הכלכלי שמדינת ישראל צפויה עדיין להתמודד איתו. ואנחנו שומעים בעלי עסקים רבים, גם אפילו היום משפחות של שכירים, מיליון מובטלים במדינת ישראל. לא עושה רושם שבאמת זה הנושא העיקרי פה, שזה ביקורת שגם צריך לדבר עליה. אז קודם כל יש ועדת קורונה, ומונה יושב ראש לוועדת קורונה,
אסור לשכוח, בסוף היום הממשלה הזאת קמה בגלל משבר הקורונה. משם התחלנו ופה אנחנו נמצאים. כלומר, ההבנה הזאת שאנחנו... אני אישית חושב שזה תירוץ של בני גנץ. אני חושב שלא היה לו כבר מוצא. קודם כל, ברור. ברור, ברמה הפוליטית, ברור. שהקורונה זה סוג של הצילה אותו פוליטית, במרכאות. ברור שזה תירוץ. ברור שבסוף גנץ מבין שעוד מערכת בחירות הוא לא היה מגיע לשום מקום. התוצאה נשארת אותה תוצאה. האמון בציבור, הציבור מתחיל מאוד להתייאש מהפוליטיקאים, והיו צריכים לקחת החלטה לכאן או לכאן. אבל בסופו של יום אנחנו בעיצומו של משבר מאוד מאוד גדול. אנחנו רוצים עכשיו לחזור למליאה, ואנחנו רוצים לראות את הנאום של השר ליצמן. קשיים כלכליים בעקבות המצב. אנו נדרשים לתהליך שיקום המשק, וזה אתגר גדול, ממשלה, לשר האוצר, ידידי ישראל כץ. אבל אני רוצה להגיד קודם כל על התמונה הכוללת. אנחנו במדינת ישראל בין הכי נמוכים מכל העולם. כמעט בין הכי טובים. ואני רוצה להזכיר לכולכם, על אף שיש כמה וכמה עיתונאים שלא רוצים שנזכור את זה, ומשכיחים את זה מהציבור, שאני זה שמנעתי בלילה הראשונה, חמישי בלילה, מיד שהתחיל הסיפור, שמנעתי כניסת המטוסים של סין ואיטליה, ולא נתת להם ללחות בשדה התעופה בנתב"ג. היי, מלחמת עולם נגדי. השגרירים הגיעו לי לחמ"ל בתל אביב, וגם משרדי ממשלה כאן, ולא מדבר על משרד החוץ. כולם היו נגדי. למה אני עושה את זה? אני הורס את היציבות, אני הורס את היחסים בינלאומיים. התעקשתי ולא נתתי בשום אופן שניכנסו לארץ. זה היה ההתחלה, שמשם אנחנו הקפדנו לא נכניס אנשים, להקפיד כל אחד עם ההיסטוריה שלו, איפה הוא היה, לבדיקות, הקפדנו על כל אחד שנכנס לארץ, הבידודים, וזה היה ההתחלה. משם התחלנו, בעזרת השם, שהיינו נמוכים. זה צרת עין של כמה אנשים שאף פעם לא הזכירו את זה, רק יתקפו אותי על זה. ביחותיי לשר הבריאות הנכנס, יולי אדלשטיין, מכירו מקרוב, בטוח שבעזרת השם יצליח בתפקידו החשוב והמאתגר. אני אזיע לצידו כל מה שצריך ושיבקש. אני נערך לעסוק בבינוי. בזכות שכל אזרח לקורת גג. ולא משנה לי אם הוא חילוני, דתי, חרדי, ערבי. כולם מגיע קורת גג. נכון, רבותיי, שלא יהיו לכם טעות, גם לחרדי מגיע קורת גג. מה שקיפחו כל השנים, בהחלט מגיע להם קורת גג. ואני לא מתבייש שאני אחפש לתקן את העוול, אבל אני מדגיש חד משמעי, אני אדאג לכולם. כל תוכנית תהיה תוכנית לאומית, תהיה שוויון לכולם, ואני אקפיד על כל הכללים. אבל זה שום בושה לא להגיד שאני אדאג גם לאלה שקופחו. יש לנו חוקים כאן שתיקון עוולות וקיפוחים. יהדות התורה הצליחה לאורך כל המערכת הבחירות, לאורך המסע המתן, דבקות במטרה, עמידה על עקרונות וערכים שחשובים לנו לצביון היהודי, למסורת ישראל ולסטטוס קוו. שוב הוכח שמי שנלחם במסורת ישראל, בשבת קודש ובציבור החרדי, סופו שנחל אי הצלחה. ואנחנו רואים את זה, אדוני היושב ראש, גם עם לפיד וגם עם ליברמן. ברצוני לברך את ראש הממשלה ואת יושב ראש כחול לבן, בני גנץ, והשרים המיועדים, שיוכלו, שנעבוד ביחד ונתקן את החוקים שאנחנו צריכים לתקן בעזרת השם.
אני לא יודע מה זה ניצחון אצלך. הוא ממש לקראת סיום, ואתה בטח רוצה לשמוע את אביגדור ליברמן, אז אני מציע שתתן לו לאפשר לסיים את דבריו. אתה קורא לזה ניצחון? כן, בבקשה, אדוני. אולי תסביר לי מה זה ניצחון אצלך. זה ניצחון שיש מיליון מובטלים? זה ניצחון? אני מציע לך, אדוני, את האנטישמיות שיש לכמה אנשים אצלך במפלגה, שירידו את זה. תודה רבה. תודה רבה לשר, חבר הכנסת יעקב ויצמן. חבר הכנסת אביגדור ליברמן, בבקשה. היית צריך לעצור אותו כשאמר לי לאנטישמיות. למה? היית צריך לעצור אותו, כי זו הוצאה דיבה. שוב שלום לכם, ואיתנו חבר הכנסת גדי יברקן מהליכוד. שלום, מה עניינים? שלום, שלום. אנחנו לקראת מינוי סגן שר לביטחון פנים. כן, סגן שר לביטחון הפנים והממונה על שילוב יוצאי אתיופיה. איך אתה הולך להיכנס לתפקיד הזה? רעיונות, תובנות? כן, תשמעו, זה תפקיד... אני אגלה לכם סקופ. לפני... אתה מוקלט. כן, כן, אני אגלה לכם סקופ, אני מגלה לצופים. לפני מספר שבועות, אני והשר, שר המשפטים, היוצא, אמיר אוחנה, משוחחים, אנחנו מדברים. הוא אומר לי, וואלה, הלוואי ואנחנו נעבוד ביחד באותו משרד. אמרתי לו, אם זה יקרה, כבוד עבורי. וכך יצא. אני ואמיר ביחד באותו משרד. זה משרד שביקשתי אותו. אפילו שחררתי את ראש הממשלה מההתחייבות שלו כלפי להיות שר, משום שהבנתי את המצוקה הגדולה שקיימת. ואני... שר הקליטה? לא, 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 לא שר הקליטה. זה, שר, לא... אבל רצית, לא, היה לך רצון להיות לא, שר הקליטה? לא, ממש לא. לא. אני לא יודע מאיפה הפייק ניוז הזה, זה הפך לחדשות כן. בכל מקום מפמפמים אותו. ממש לא. ולכן מרגע שגם הבנתי שיש פה שרים וחברי כנסת שהם לפניי, ואני אמנם הגעתי והייתי שותף לתוצאה הגדולה הזאת, ואני, זו גם הזדמנות מצוינת להודות לכל יוצאי אתיופיה שבאו, ואפשר להגיד דייתו את הקף לטובת כחול, לטובת הליכוד, משום שגם במספרים של הליכוד כ2.5 מנדטים הגיעו אחריי, ואני שמח על כך, ואני הגעתי לאופק, למרתון ולטווח ארוך, ובבית הלאומי שלנו של הליכוד, והקהילה הזאת קהילה ימנית שהליכוד 40 שנה באמת לא נתן לה את המקום הראוי לה, ועכשיו באמת חזרנו בגדול והשפענו לממשלה, ואני ביקשתי להיות, ביקשתי להיות במשרד לביטחון פנים כן. בגלל כל הבעיות של המשטרה ושל הלימוד שאנחנו חווים, ואנחנו רואים את זה ומגזרים שזה... כמובן יש לי המון מה לתרום מהצד השני. האמון בין רשויות האכיפה לבין האזרחים במדינת ישראל הוא חסד רעוע. הוועדה לבדיקת מחש תקום? אני נכנס למשרד שהפוך עומד מאחוריה הממונה עליה. עזוב, מי שסיכל את הדבר הזה היה בזמנו היועץ המשפטי לממשלה, אמר שזה ממשלת מעבר, לא רצו להקים את הוועדה לבדיקת מחש. עכשיו שר המשפטים אמיר אוחנה ייכנס למשרד הזה ואתה תהיה סגן שלו. תקום הוועדה? עכשיו הכל בידיים שלנו. אנחנו לא יכולים להתלונן עכשיו על אחרים. עכשיו אני הממסד, עכשיו אני שר לביטחון פנים, ואין לי צל של ספק, שר לביטחון פנים אמיר אוחנה, ואני נעשה בשיתוף פעולה על מנת באמת לטפל בכל התופעה החולה הזאת בקרב הישראלים, לא רק יוצאי אתיופיה, ובכלל. וכמובן צריך לשמור על משטרת ישראל, על הגוף הזה, ושוטרים שעושים ימים כאלה על מנת להבטיח את אזרחי מדינת ישראל. יש שוטרים סוררים, שאותם, כן, צריך למצוא את הדין, אבל עדיין מדינת ישראל היא צריכה להיות, משרד לביטחון פנים הוא גוף שהוא בעצם מגיע כל יום במגע עם אזרחים. לחלוטין. ולכן אנחנו חייבים לתת שירות ציבורי יעיל, יחד עם זאת ששוטר לא ירגיש שהוא עכשיו איזה ג'ובניק ששולחים אותו לאיזה משימה עם לפלפים וכאלה. חבר הכנסת גדי יברקן מהליכוד, בהצלחה בתפקיד החדש, ולוואי שאתה יודע שכבר הממשלה הזאת תקום ותצא לדרך ונצא מהפלונטר הזה. יקום תקום. ונשכח אותו. נכון, בעזרת השם. תודה רבה. אנחנו מחזירים את השידור למליאה. חבר הכנסת אביגדור ליברמן נואם כעת. אני דואג לך, אני שומר לך את התפקיד שר החינוך. אז ברכותיי לשר החינוך המיועד רפי פרץ. עכשיו אני רוצה לברך את שר האוצר המיועד, מר ניר ברקת. עוד דרמה פוליטית שהתרחשה ב-13 בפברואר 2020. בכנס בחירות באור יהודה הציר ראש ממשלה נתניהו, ביקשתי מניר ברקת להיות שר האוצר המיועד של ממשלת ליכוד הבאה. אז ברכותיי לכל השרים המיועדים, נוכחתם לדעת שיש לנו ראש ממשלה נדיב שמפזר ברוחב לב את הצ'קים, הבעיה רק שהצ'קים שלו ללא כיסוי. כמובן,
ברכותיי לחברים במפלגת ימינה, שחתמו אין ספור פעמים על הצהרת נאמנות לנתניהו. איך נכתב בביטון השמאל הידוע, ישראל היום, נתניהו השתמש בהם וזרק. עכשיו ברכותיי לשר החוץ המיועד, מר גבי אשכנזי. אני לא יודע אם תפרת כבר חליפה מתאימה למעמדך החדש כשר החוץ, אבל יש מי שדואג לך. בעל המתפרה הכי גדולה במדינת ישראל, ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא כבר תופר לך. אומנם לא חליפה, אלא תיק, אבל תופר בנחישות ובמיומנות רבה. ובהקשר הזה, אני נזכר בעוד כנס של הליכוד ממערכת בחירות האחרונה במגדל העמק, ב-25 בפברואר 2020, כפי שמתואר באתר מאקו, ואני מצטט. ראש הממשלה קרא להסיר את צו איסור פרסום מהקלטות אשכנזי מנדלבליט, וטען כי אחרי שהקלטות התפרסמו, גבי אשכנזי ייאלץ לפרוש מהפוליטיקה. לדברי נתניהו, בהקלטות, הרמטכ"ל לשעבר נשמע מתבטא בחריפות נגד העדה הדרוזית, אלו אמירות מזעזעות, זו בושה. כאשר אני רואה את כל הפרסומים בעשרה הימים האחרונים בנושא ההקלטות אשכנזי מנדלבליט, אני שואל את עצמי, למי יש עניין שתוכנן להתפרסם? תנסו לנחש, מי עומד מאחורי זה? למי הייתה נגישות להקלטות שבית משפט הוציא צו איסור פרסום לגביהם? אז אדוני שר החוץ, אני אומר לך, מי שעומד מאחורי כל זה, מי שמעורב באופן אישי, באופן פעיל, בכל המהלך הנבזה הזה, ולא רק מעורב, אלא נותן את הטון, מי שנותן את ההוראות ומוביל את כל המהלך, הוא ראש הממשלה בנימין נתניהו. מה שבטוח, משעמם כנראה לא יהיה. עכשיו אני רוצה להתייחס להסכם הקואליציוני עם המפלגות החרדיות. דבר ראשון, לחוק הגיוס. כבר שנים מלווה אותנו מחלוקת חריפה בתוך העם בנושא השוויון בנטל. בחודש יולי 18 סוף סוף הובא לכנסת חוק גיוס בני הישיבות כהצעת משרד הביטחון. לא של פוליטיקאים, אלא של משרד הביטחון. חוק עבר בקריאה הראשונה וזכה לשבחים מכל עבר, וקודם כל מראש הממשלה עצמו, שאמר שמדובר בחוק ממלכתי ומאוזן. אחרי הצבעה בקריאה הראשונה, לפתע פתאום הודיע שר הבריאות דאז, שר יעקב ליצמן, שהוא מתנגד. ומה הפלא, ראש הממשלה התקפל מיד. ומה שמופיע בהסכם קואליציוני עכשיו זה חוק מרוקן מתוכן, עלבון לכל אלו שמשרתים בצה"ל, משרתים במילואים, עובדים ומשלמים מיסים. אבל מה שמופיע בסעיף 10 בהסכם עם יהדות התורה ובמקביל גם בהסכם עם ש"ס, זה לא רק התחייבות לחוק בגרסת מועצת גדולי תורה, אלא התחייבות גם להעביר חוק להשתמטות מצה"ל במסלול עוקף בג"ץ, במידה והבג"ץ יתערב. אני רוצה לראות איך שני רמטכ"לים לשעבר יצביעו על חוק השתמטות במסלול עוקף בג"ץ. דווקא על רקע הקורונה והעבודה המצוינת שעשו חיילי פיקוד העורף בבני ברק ובשכונות החרדיות בירושלים וביישובים הערביים, היו צריכים להגיע למסקנה הפוכה, שחייבים לגייס את כל תלמידי הישיבות ואת כל בני המיעוטים לשירות פעיל במסגרת פיקוד העורף, להקים שם חטיבה נפרדת לחרדים וחטיבה נפרדת לבני מיעוטים שיטפלו בנושאים קהילתיים במסגרת שירות צבאי בתוך הקהילות שלהם. לכן אני מודיע מראש שברגע שחוק הגיוס יעבור בנוסח של מועצת גדולי התורה, באותו רגע אני אגיש עתירה לבג"ץ.
ומי בכלל קבע שאסור לשרת בצהל, להיות לוחם? ישוע בן נון היה לוחם. דוד המלך היה לוחם. כנראה בכלל היה שובב גדול, אהב לתצפת מהגג. ומי קבע שאסור לעבוד? אתה יודע, אני קורא אחד מגדולי ישראל, אולי הגדול שבהם, רמב״ם, והוא כותב בספר מונומנטלי שלו, ההלכתי, משנה תורה, הלכות תלמוד תורה. כל מי שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילול השם. כל מה שאנחנו שומעים מהנהגה החרדית בכנסת זה חילול השם. ויתרה מזאת, מוסיף רמב״ם, וכל התורה שאין עמה מלאכה סופה בטלה וגוררת עוון. ולכן אנחנו נהיה אופוזיציה אמיתית, אופוזיציה לוחמת. אנחנו נתווכח עם ממשלה בכל הנושאים כלכליים, ביטחוניים, דת ומדינה. אנחנו נציג אלטרנטיבה שלטונית אמיתית ויעילה שתדאג לכלל ישראל ולא למגזר מסוים ולא לאדם מסוים. תודה. תודה רבה, חבר הכנסת אביגדור ליברמן. חבר הכנסת, השר, נפתלי בנט, בבקשה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אנחנו יוצאים היום לאופוזיציה עם גב זקוף. הרבה שאלו אותנו למה לא נכנסנו. היו כבר הצעות לשלושה שרים, שר לענייני כלום, שר לענייני לום ושר לענייני כלה. זאת אומרת, הוא פיצל את זה. ואני אגיד לכם למה. כי המטרה הייתה להכניס אותנו נטולי כוח ונטולי מצפן. לא בכדי ראש הממשלה לא יושב פה כרגע. אנחנו מציגים תקווה. אנחנו מציגים דרך. ולאורך כל העשור האחרון, כשהיינו, אנחנו היינו המצפן והעוצמה ועמוד השדרה של הממשלה. וכשלא היינו, הממשלה הייתה נטולת עמוד שדרה. נתניהו בלי עמוד שדרה ערכי משחרר 1,000 מחבלים, אבל כשאנחנו בפנים מנענו שחרור מחבלים ישראלים. נתניהו בלעדינו, בלי עמוד שדרה לאומי, דוהר לכיוון מדינה פלסטינית, ובשיא האופל, בשיא החושך, הצגנו את תוכנית הריבונות שהיום הוא נשבע לקיימה. נתניהו בלעדינו מינה מאות שופטים, אקטיביסטים, התגאה כמה הוא שומר, עומד על המשמר, לשמור על בית המשפט העליון. אבל כשנכנסנו, שרת המשפטים שקד מינתה מאות שופטים שמרנים. הדיל היה, תמכרו את הנשמה שלכם, תיכנסו פנימה, תקבלו ג'וב, אבל אז אתם תהיו בפנים ולא תוכלו להמשיך להילחם. ולא קל, כי בצוק איתן נלחמתי, כאשר החלופי והמרכזי, גנץ ונתניהו, התנגדו בכל מאודם ופחדו להיכנס ולהשמיד את המנהרות, אבל בגלל המאמץ, בגלל הלחימה, השמדנו. בקורונה, אל מול קואליציה שאומרת, שלא צריך בדיקות, לא צריך מלוניות, הלכנו ועשינו. וזה לא קל. כי נתניהו מעדיף לידו גמדים, חלשים, נטולי כוח, וזה לא אנחנו. אז אנחנו יוצאים בראש מורם, ואני פה רק אומר כשר הביטחון, עדיין בדקה זו, אויבי ישראל בוחנים אותנו. חצי שנה האחרונה הייתה חצי שנה של עוצמה
אל מול איראן בסוריה, אל מול חמאס וג'יהאד בעזה. בכל הגזרות הם ראו עוצמה גדולה, והם בוחנים. אני מקווה ומאחל שלא נחזור לימים של חולשה, הבלגה, הכלה וכל מיני מילים גדולות שמסתירות היעדר מצפן. איפה שהממשלה תפעל כראוי, נגבה. איפה שהממשלה תגלה חולשה, נגנה ונתקוף. אני מאחל לממשלה החדשה בסופו של דבר הצלחה, כי אין לנו מדינה אחרת. תודה רבה. תודה רבה לשר נפתלי בנט. חבר הכנסת אמיר פרץ, בבקשה. ואחריו, חבר הכנסת ניצן הורוביץ. בבקשה, אדוני. שש דקות. אדוני היושב ראש, אתמול שהייתי שעות רבות בביתם של ברוך ונבה, הוריו של עמית בן יגאל, לוחם סיירת גולני שנפל בשבוע שעבר בפעילות מבצעית. הכרתי את עמית ואף חגגתי עם הוריו שהם חבריי שנים רבות את בר המצווה שלו. אתמול צף בעוצמה רבה ויכוח האם לאפשר להורים לחתום על אישור לבן יחיד לשרת ביחידה קרבית. סיפרתי להם על אמירה משמעותית שאמר לי חברי חבר הכנסת בני גנץ, על כי בכהונתו כרמטכ"ל סוגיה זו העסיקה מאוד את כל המערכת, ובסוף הוא הגיע למסקנה כי זה הדבר הנכון לאפשר למשפחה להחליט, ונטילת הזכות הזו מהמשפחה היא מעשה אנטי-ישראלי. האמירה הזו הדהדה אתמול בבית. הבית הזה שהפך סמל ודוגמה לערבות הדדית ונתינה בחברה הישראלית. ועמית, למרות גילו הצעיר, תרם מעצמו למען אחרים, לא רק בצהל, אלא בכל מקום בו דרכו רגליו. אני שולח מפה תנחומים, חיבוק גדול וחיזוק למשפחה בשעה קשה זו. יהי זכרו ברוך ונצור בליבנו לעם. כבוד חברי הכנסת, אנחנו ניגשים להשבעת ממשלה חדשה. והשבעת ממשלה חדשה אירוע בחייה של האומה. כל ממשלה שקמה מסמלת סיום תקופה והתחלה של תקופה חדשה. לא צעדנו על שביל הזהב לממשלה שקמה היום. קרוב לוודאי שכל אחד מאיתנו, אם היה יכול, היה בוחר להרכיב ממשלה אחרת, קטנה יותר והומוגנית יותר. אך אנחנו, נבחרי הציבור, הובלנו במודע את מדינת ישראל לשלוש מערכות בחירות במטרה להשיג תשובה חד משמעית מהבוחר הישראלי. שלוש מערכות בחירות קשות ולא פשוטות, שלוו במלחמות פרסונליות ומלחמות ערכיות, חדות, כואבות ומצלקות. משאבים עצומים הושקעו בשלושה ניסיונות להכריע, אך זה לא קרה. וכמעט נגררנו למערכה רביעית שהייתה יכולה להיות הקשה מכולן, וספק אם הייתה מביאה בסופה להכרעה. כעת עלינו להביט אל המציאות הפוליטית כפי שהיא, ולא כפי שהיינו רוצים שהיא תהיה. גם אי הכרעתו של הבוחר היא אמירה כלפינו. תפקידנו הוא להסתכל על מצב המדינה, מצב החברה הישראלית והמציאות הפוליטית, ולהעמיד את האינטרס הציבורי הישראלי בראש סדר העדיפויות. זו אינו יום חג, אבל זהו אכן יום של הקלה גדולה ויציאה לדרך חדשה. אדוני היושב ראש, לאורך כל שנותיי כיהנתי ושירתי את המדינה. הייתי חלק מרגעים שנגעו לאושיות חייה של מדינת ישראל. העמידו את הדמוקרטיה הישראלית במבחנים קשים, ויכוחים מרים, סביב הסכמי שלום, נסיגה משטחים, רצח ראש ממשלה, זכויות חברתיות, יחסים בין יהודים לערבים ובין חילונים לדתיים. למניעה הזאת תמיד הייתה את היכולת לספוג. לקירות העוטפים את משכן הכנסת יש תכונה שהם יכולים להכיל את האירועים הקשים ביותר. פה תמונה עוצמתה של הדמוקרטיה הישראלית. היו זמנים שבניין הכנסת ספג אבנים, אפילו רימון הושלך על הבית הזה. אבל לאחר יותר מ-30 שנות כהונה, אני יודע לקבוע שהסכנה האמיתית התמונה לבית הזה היא בעוצמתן של המילים הרעות. לצערי, הרבה מילים רעות ספג הבית הזה בעת האחרונה.
מילים שפוסלות הלגיטימיות של 20% מאזרחי ישראל, מילים רעות שנשמעו כלפי הציבור החרדי, והאשמות הדדיות בין מחנות פוליטיים שחצו כל גבול. כל אלה היו מילים רעות שהפכו למדיניות פוליטית חסרת אחריות של פסילות וחרמות שמייצרת איום מוחשי על המרקם החברתי והאזרחי שעליו מושתתת מדינת ישראל. אזרחי ישראל כולם היו כלואים בתוך קמפיין בלתי נגמר שפתח והרחיב פצעים רבים בחברה הישראלית, פצעים שממשיכים לדמם עוד ועוד. למדורת השנאה והפילוג שפכנו כולנו דלק במשך יותר משנה, ואני מלא תקווה שהקמת ממשלת האחדות השוויונית תשפוך מים צוננים על אותה אש שמאיימת לשרוף כל סיכוי לערבות הדדית, דו-קיום וסבלנות לאחר. אני רואה ביכולתי להתמודד ולקדם פיוס לאומי, ריפוי ואיחוי של היחסים בין אדם לאדם ובין קהילה לקהילה בישראל את אחד היתרונות החשובים ביותר בהצטרפותי לממשלה. עלינו לחדור מהרטוריקה שמחלקת את אזרחי ישראל לכוחות האור מול כוחות החושך, טובים ורעים, בוגדים מול צודקים. עלינו להיגמל מהציניות ולהתנער מהכינויים המכוערים והלגלוגים ההדדיים. אם נחיל זאת על עצמנו תחילה, זה ודאי יחלחל לכל האזרחים הנשורה. חברי הכנסת, מהמקום בו אנו נמצאים היום, עלינו להפוך את המשבר הפוליטי הגדול ביותר בתולדות ישראל להזדמנות. הממשלה שתקום היום היא ממשלה המגוונת והמאוזנת ביותר שקמה בעשור האחרון. ממשלה עם ייצוג רחב למגוון הדעות והתפיסות בחברה הישראלית. נכון, יהיו ויכוחים, יהיו מאבקים, ונאלץ להתפשר. אך בזמן הזה החשוב כל כך לאזרחי ישראל, אל לנו לדבוק בגישה של הכל או כלום. אל לנו לברוח מאחריות, גם אם היא דורשת מאיתנו לקבל החלטות קשות. אף צד לא ישיג בממשלה את כל מבוקשו. אף צד לא יגיע למימוש מוחלט של היעדים שהציב במערכת הבחירות. אני מגיע לממשלה הזאת עם אג'נדה כלכלית סוציאל-דמוקרטית שונה מאשר חלקים בקואליציה, אבל גם שונה מחלקים באופוזיציה. אני מביא איתי לשולחן הממשלה תפיסה מדינית המאמינה בשלום ובפתרון של שתי מדינות לשני עמים. התפיסה הזאת שונה מתפיסתם של חלקים בממשלה שרוצים בסיפוח חד צדדי. היא שונה גם מתפיסת העולם של חלק מחברי האופוזיציה התומכים בריבונות על כל שטחי יהודה ושומרון. חברי הכנסת, אני מכבד ומעריך את חבריי שבחרו לשרת העם באופוזיציה. רבים מכם שותפים שלנו למאבקים האידיאולוגיים כבר שנים רבות. אני שומע את הביקורת, מקבל אותה בהבנה. עמדתכם לגיטימית כמו עמדות אחרות. גם אני וגם חברי איציק שמולי, שר הרווחה המיועד, מחויבים לערכים של שוויון, שלום וצדק חברתי, ונפעיל לעשות הכל להגשמתם. בתוך הממשלה, מתוך אמונה כנה, שגוש כחול לבן העבודה בראשותו של בני גנץ יכול להשפיע לטובה על חייהם של אזרחי ישראל כולם בצורה משמעותית רק דרך מוקדי קבלת ההחלטות. אני יודע כי המאבק לא יהיה פשוט. אחרי שנים רבות בהן התפיסה החד ערכית של שוק חופשי ושל כלכלה שהרעיבה את המערכות החברתיות ובראשן את מערכת הבריאות, יצרה פערים ושאירה אוכלוסיות שלמות מאחור, עלינו לבנות כלכלה אנושית, כלכלה של צמיחה מכלילה, כלכלה שיוצאת ממשבר הקורונה ומצמצמת את האבטלה במהירות האפשרית, כלכלה שהשקעה בה תשרת את כל העשירונים וכל המגזרים, כלכלה שמובילה לצמיחה, אך לא משאירה אף אחד מאחור, כלכלה שמתמודדת עם המשבר ומתקנת עיוותים של שנים רבות ביחס לעצמאים, בדאגה לשכירים ובחיזוק השקעה במפעלים ובתוצרת הארץ. כלכלה שבה הזכות להתפרנס בכבוד, לחיות בכבוד, להזדקן בכבוד, היא המחויבת של כולנו. אני בטוח שאמצא שותפים רבים, גם בקואליציה וגם באופוזיציה, שיסייעו בידינו לממש תפיסה זאת. חברי הכנסת, דלתי תהיה תמיד פתוחה לרעיונות טובים ולמילים טובות, וסגורה הרמטית בפני דעות של גזענות, הומופוביה, דעות קדומות ומילים רעות. אדוני היושב-ראש, אני מקבל על עצמי את האחריות להיות חבר בממשלה ואמשיך להיות שליח של כל אזרחי ישראל, בלי הבדל של דת, גזע, מין או נטייה מינית. תודה רבה.
תודה רבה לחבר הכנסת עמיר פרץ, ובהצלחה, יש לומר. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, בבקשה. כן, אז זה היה חבר הכנסת עמיר פרץ, שלאחר שהבטיח שלא יישב בממשלת נתניהו, נכנס ויכהן כשר הכלכלה החדש. אנחנו רוצים לעבור כרת להפסקת פרסומות. תישארו איתנו כאן במשכן הכנסת. תודה ששבתם אלינו. בוא נגיד מילה על הנאום של השר בנט, עדיין שר הביטחון צריך להגיד. נואם במליאה נפתלי בנט. מה אני אגיד לך? עוד פעם התוקפנות הזאת של, אנחנו נראה את זה עכשיו הרבה, הוא נמצא באופוזיציה, אבל הוא מדבר על כך שאין עמוד שדרה לממשלה הזאת בלעדיהם. הוא מדבר על רק גמדים נכנסו להיות ליד נתניהו. הוא מדבר על שחרור 1,000 מחבלים, על המדינה הפלסטינית. עוד פעם הוא מחזיר את השיח הזה. עוד פעם, הנה, נתניהו השמאלן, נתניהו עשה כך וכך וכך, ובזכותנו, בזכות, אתה יודע, אני כבר לא יודעת איך קוראים להם, הבית היהודי, ימינה, תלוי באיזה, איך הם התעוררו הבוקר, השם של המפלגה. ועוד פעם הוא מחזיר אותם לזה. צריך להגיד, במשך שנה וחצי הם מגבים את נתניהו, בלוק הימין וכו' וכו', ועכשיו פתאום נתניהו הוא שמאל קיצוני, אסור להתקרב. כן. צריך להגיד שוב, יש סיכוי, ולדעתי סיכוי גבוה, שימינה בסוף כן ייכנסו לממשלה, וכל השיח הזה הוא מיותר, ובסוף לדעתי הוא פוגע רק בימינה. ונזכיר שוב, 6 מנדטים, לעומת 36 מנדטים של הליכוד, זה כל מה שיש לכם. אתם מדברים על עמוד שדרה, לפחות שיהיה לכם איזשהו גיבוי של מנדטים, של אלקטורט, לאמירות הללו. אז רגע, סליחה, יערה שאני קוטע אותך, אבל זה דיווח שיוצא ממש מהשנייה האחרונה של צה"ל. לפני זמן קצר, במהלך מערב שגרתי בהר דוב, זיהה כוח צה"ל חשוד אשר חצה את קו הגבול משטח לבנון לשטח ישראל. החשוד נפצע מאש כוחות צה"ל ומפונה כעת ממסוק לבית החולים. ברגע שיהיו לנו פרטים נוספים, אנחנו נעדכן אתכם. אז באמת אני רוצה לחזור לנפתלי בנט. נפתלי בנט באמת אומר, נתניהו מעדיף אותנו גמדים וחלשים, ואני שואל שאלה, שהיא לא מטריסה, היא עובדה בשטח. יכול להיות שעם ישראל מעדיף את סיעת ימין החלשה, אני לא רוצה להגיד גמדים, כי הוא בסופו של דבר לרשימת ימין נתן הכי פחות קולות. אם גם אנחנו מפרקים שם את הבית היהודי שעכשיו כן בסופו של דבר בראשות הרפי פרץ נכנס, ואם אנחנו גם מוצאים שם את סמוטריץ', בסופו של דבר, גם אם יש הערכה לנפתלי בנט ולילד שקד בקרב אזרחי ישראל רובם, ושר סמוטריץ', כן, זה לא מתבטא בקולות. בסופו של דבר מפלגת הליכוד היא פי 6 יותר גדולה מרשימת ימינה. ואת זה אסור לשכוח. על דבר אחד אני חושב אין חולק, בטח בקרב הציבור הימני, שבסופו של דבר מדובר בהפסד לאזרחי ישראל הימנים, שרשימת ימינה לא נמצאת ברשימה. וכמו שאת אמרת, אני רוצה כן לחזור ולחזק את הדברים שלך, בסופו של יום אני חושב שסיעת ימינה כן תיכנס. אתמול בערב אנחנו פרסמנו פרסום ראשון בערוץ 20, שאמר שהם ביקשו לחדש את המגעים, הם כמובן ישר התנערו ואמרו שמדובר באיזשהו ספין של הליכוד, אבל בסופו של דבר אני חושב שגם נתניהו ירצה אותם, גם מפלגת הליכוד שימינה הייתה השותפה אולי הבחירה והטבעית ביותר שלהם, גם ירצו שהם יחזרו, וגם בסופו של דבר לימינה. לשבת באופוזיציה, ביחד עם אנשים כמו עופר כסיף ותמר זנדברג, זה בטח לא משהו שיהיה להם נעים להמשיך ולעשות אותו, כי בסופו של דבר מדובר באנשים שהם ביצועיסטים, אנשים שיש להם הרבה מאוד מה לתרום, בטח להנהגה של מדינת ישראל. ושוב אני אגיד, הדרך של השר בנט, האמירות במליאה, ולפני כן האמירות בתקשורת בכלל, של אנשי ימינה, לא עושה טוב להם. זה פשוט יריעה ברגל, הציבור רואה את זה, ואני חושבת שזה קצת, זה קצת מביך לשמוע את האמירות הללו, כי בסופו של דבר אמרנו 6 מנדטים, ו... אתה לא יכול להגיד, ליכוד לא ימינה, אנחנו יותר ימין, אנחנו עמוד השדרה. חבר'ה, לא הוכחתם את עצמכם בקלפיות. חד משמעית. אני אגיד שוב, בסוף להערכתי הם כן ייכנסו, זה ייקח כמה זמן, אבל הם כן ייכנסו, כי מקומם הטבעי עם הימין בתוך הקואליציה. אנחנו כעת נעביר את השידור בחזרה למליאה.
תשע דקות, אדוני, מלאות. תודה לך, אדוני היושב ראש. חבריי חברי הכנסת, אני עומד כאן כדי לדבר בזכות האחדות. אני עומד כאן כדי לדבר ולטעון בגנות הפיצול, בגנות הריסוק, בגנות הריב ומדון בין חלקי אוכלוסייה. כן, כן, אותו משפט קצר, אבל כל כך משמעותי ארוך בספר החוקים של מדינת ישראל. אבל גם בהוויה, במהות, באתוס של מדינת ישראל, של העם היהודי, שהיה 2,000 שנה בתצורות כאלה ואחרות כאן בארץ הזאת, שבשל הפיצול, הריסוק, הריב והמדון, עזב את מולדתו, ושרד בשל האחדות, בשל פיוס, 2,000 שנים ללא מולדת, ללא כברת ארץ. אדוני יושב הראש, לאחר 500 ימים של משבר פוליטי, אני חושב שהכנסת הזאת מגיעה להכרעה שתואמת את הכרעתו של הציבור, את החלוקה הקיימת בציבור הישראלי, את אותה מחלוקות שהביאו לאחר 3 מערכות בחירות לתוצאות, או לאותה תוצאה חוזרת ונשנית, שממנה הייתה מסקנה פוליטית אחת, מסקנה אחת שמבטאת ומייצגת אחריות לאומית, פיקחון ובגרות פוליטית, והמסקנה הזאת היא אחדות. אני רוצה להגיד דברים בגנות המחטפים הפוליטיים, שאולי חלק מהאנשים בבית הזה התרגלו אליהם, רוצים אותם, חושקים בהם, נהנים מהם, בגנות הציניות, בגנות העמדה הבזה הלכה למעשה להכרעה דמוקרטית. אלה שבשם המוסר רצו בכל הכוח לנהל פוליטיקה של זהויות עד התג האחרון, פוליטיקה של הכרעות על חודו של קול, פוליטיקה שכל מהותה מבוססת על הרעיון של ייקוב הדין את ההר. צדקנים שרצו ורוצים עד היום, הייתי אומר, ממשלת מיעוט. אדוני יושב ראש, אתה מכיר את אותם שיחות שהיו כאן בפוליטיקה הישראלית, ממשלה על 47 ח"כים, הצבעה אחת. היום אותם אנשים מדברים ככה גבוהה גבוהה על מושגים של גניבת קולות, של ממשלה שהציבור לא בחר בה. אלה אותם אנשים שבאו ולחשו באוזני ודיברו בפניי בטובתה של אותה רעיון עיוועים של ממשלת מיעוט. אלה שהיה מה שמכונה בלעז, היה להם את ה-read my lips, אבל ה-read my lips הזה מיד איבד את משמעותו ככל שזה היה קשור לממשלת מיעוט. היו גם ציניקנים מהצד השני שרצו ממשלת 61, ממשלת מיעוט, חשבו שאת אתגרי מגפת הקורונה, את האתגרים המדיניים של החלת החוק, את האיומים הכלכליים, את האתגרים הביטחוניים, כל אלה ינהלו אותם על חודו של קול, ויכריעו וינסו על ידי אריתמטיקה של אדם אחד לאנוס את הצד השני. אלה וגם אלה טעו. הייתה לי חוויה אישית במשך השבועות האחרונים מאז תוצאות הבחירות השלישיות, של שיחות, של הפגנות, של כללות, של צעקות, של גינויים, של הצקות, משני צידי המפה הפוליטית. מה שנקרא, קיצוני כל העולם התאחדו, או כל המדינה התאחדו. נדהמתי לראות, ובטח אתה גם מכיר את זה, שהשפה היא אותה שפה. הכללות הן אותן כללות, הבוז הוא אותו בוז, אבל דבר אחד
ראיתי לאורך כל הדרך של השבועות האלה שהיו בהם עליות ומורדות עד שהביאו לתוצאה הנכונה והרצויה של ממשלת אחדות. אלה שבזו, שכיללו, שהפגינו בצורה לעתים מה שנקרא מעליבה, אגב מוגנת על זכות ההפגנה, זכות שנבחנת ברגעים קשים, לא ברגעים קלים, אבל הייתי אומר לך שיש כאן מיעוט, מיעוט צעקני, מיעוט קולני, מיעוט נרגן, אך יש פה רוב שאמר את דברו, ורוב שבציבור, ברחוב, בכל מקום שבו אני מגיע, מגבה את ההחלטה הזאת. יהיה אדם אשר הצביע למי שהצביע. בסופו של דבר, יש כאן אחריות לאומית שהפוליטיקה הישראלית הציגה אותה, והציבור הישראלי מגבה אותה. זאת ההכרעה הנכונה, זאת אדוני היושב ראש הבחירה של דרך ארץ, זה אחדות היא רעיון מסדר אידיאולוגי, ראינו את ממשלת האחדות של שמיר פרס בין 84 ל-88, אני יכול להגיד לך שהפערים בין האנשים האישים הפוליטיים של 84-88 היו גדולים הרבה יותר מהפערים שקיימים היום בין מרכיבי הממשלה הנכנסת, אבל ראינו את הישגיה של ממשלת האחדות של 84-88. אגב, אלה שמתנגדים היום לממשלת האחדות, שמקללים, שמגנים, שלועגים, שמצקצקים, הם אלה שהיו גם מתנגדים ב-84, באותם מילים חריפות, באותם מילים בוטות. ברור היום מה תוצאות ממשלת האחדות, או מה פועלה של ממשלת האחדות שהייתה אי שם בשנות ה-80, שהצילה את ישראל מפני ריסוק כלכלי אמיתי, מפני הידרדרות אל תאום בלתי נתפסת כלכלית. ברור שאותה ממשלה של 84-88 הניחה את המסד לקליטה של למעלה ממיליון עולים מארצות חבר העמים, מה שבנה, יצק ויצר את מדינת ההזנק, סטארט-אפ ניישן, שרבע מאה מאז אנחנו נהנים בה, וממשלה שיותר מכל הורידה להבות, ואחרי משבר פוליטי, חמת לבנון, להזכירך, שנאה, ריב ומדון, החזירה שפיות לחוצות ירושלים, לרחובות ולערי ישראל. אדוני היושב ראש, בין ממשלת אחדות. כן. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן עם חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד. מאי, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, לכם, לצופים. אז כמו שאנחנו שואלים בעצם כל חבר כנסת, מדובר ביום חג עבורך? תראה, קודם כל, מן הסתם מדובר ביום חג, זה יום חגיגי, אנחנו משביעים ממשלה אחרי 3 מערכות בחירות לא פשוטות, לא קלות למדינת ישראל, אחרי ששרדנו משבר לא פשוט, משבר כלכלי, רפואי, עולמי, עם נגיף הקורונה. להגיד לך שזו הממשלה שפיללתי אליה? בוא, אני לא מאלה שממתיקים את הגלולה. אני, מאי גולן, יודעים מה אני. זה לא הממשלה שחלמנו עליה, זה לא מה שרצינו, לא אני, לא המחנה הלאומי, בטח לא מחנה הימין. אבל זה מה שיש, ועם זה אנחנו צריכים לעשות את המיטב, במיוחד כשהאופציה הייתה ללכת לבחירות שהיו, יעלו מיליארדים למדינת ישראל. וזה, במצב הנתון הנוכחי, היה סיטואציה בלתי אפשרית, פשוט בלתי אפשרית. אז באמת את אומרת, ידוע מי אני, אשת ימין מובהקת. נכון. וחלק היום מהשותפים שלך בקואליציה, אנשים כמו אמיר פרץ, איציק שמולי, אנשים שהם אג'נדת שמאל מובהקת. איך אנחנו באמת נמנעים מאימותים שעלולים לפרק את אותה קואליציה והלכת שוב פעם לבחירות, אבל הפעם מחוסר ברירה? קודם כל, זו שאלה מעולה. זו שאלה שאני יכולה להגיד לך בתור פוליטיקאית חדשה, יחסית גם שאלתי את עצמי, והתשובה שעניתי לעצמי לא יכולה להיות אף תשובה אחרת. אני מאי גולן, כן? מפרידה רגע משאר האנשים שהם פוליטיקאים קצת יותר מנוסים, נכנסתי לפוליטיקה מסיבה אחת, וזה לקדם את הצדק שאני מאמינה בו, את האמת שאני מאמינה בה, ולתקן עוולות חברתיות שאני נלחמת עבורן שנים. לי אין אופציה ללכת, אתה יודע, בין השבילים ובין הטיפות. לא יקרה. אני עם האמת שלי אלך כמו שאני מאמינה שאותם אנשים שהזכרת, שיש להם אידיאולוגיה אחרת, ילכו בין הטיפות. אני, לא משנה איזה ממשלה תוקם היום בעזרת השם, אמשיך ללכת עם האמת שלי, גם אם זה יעלה לי במחיר אישי, מה שאני מקווה שלא יקרה. באמת מקווה.
מקווה שלא יקרה. אבל אני נכנסתי בגלל סיבה מסוימת, לא כדי לחמם כיסא ולא כדי לקבל איזה ג'וב. אני רוצה לקדם את מה שהמצביעים שבחרו בי עבורו, בחרו. איפה עובר קו פרשת המים? מה באמת מבחינתך איזשהו משהו שהממשלה החדשה תעשה? את אומרת, אני, מאי גולן, לא הגעתי בשביל זה, אני שמה את המפתחות, תודה רבה לכם. טוב, תראה, ברור, אני מאמינה שלכל איש ימין אידיאולוגי יש קווים מדומים, זה חבלי ארץ ישראל שלא מוותרים עליהם, זו ההתיישבות, זה כמובן המאבק שאני מאמינה בו, זה המסתיינים, ותראה, הדבר שבאמת עבורו נכנסתי, כמובן שיש את המאבק בהסתיינות הבלתי חוקית, אבל אני מאמינה שהפרדת רשויות היא לא הכרחית, היא קריטית על לעתיד, לעתיד שלנו, של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, אחרת כל ערך הדמוקרטיה שעליו אנחנו חיים, שבשבילו אנחנו עובדים, לא שווה כלום. ניסנקורן שר משפטים, מאי? זה לא, אתה יודע, שוב, לא שר המשפטים שעליו פיללנו, לא מה שרצינו, אבל זה לא משנה את העובדה שיש פה ממשלה פריטטית. וממשלה פריטטית זה אומר שיש פה גוש ענק מהימין, יש פה גוש גדול, אף אחד פה לא התפשר על האידיאולוגיה שלו, אני מבטיחה לך. אתה יודע מה? העם רצה אחדות. אין מה לעשות, הוא רצה אחדות. לזה הוא בחר, אנחנו מאוד מקווים שאולי באמת יקרה פה איזשהו נס. ואני קוראת לו נס, כי באמת אחרי שלוש מערכות בחירות כל כך משוסעות ומפולגות, זה נס. שבאמת נמצא את הדרך לעבוד למען אזרחי עם ישראל, למען החברה הישראלית, בצורה שלא תשסע ולא תפלג, וגם לא תיתן לאף אחד להתפשר על העקרונות שלו. אנחנו עתידים עכשיו באמת ללכת לשנת תקציב מאוד מאוד לא פשוטה. אמת. על פי מומחים כלכליים מדובר על גירעון כלכלי של כ-100 מיליארד שח. נכון. מאיפה לדעתך צריך לקצץ? תראה, זו שאלה מאוד מאוד סבוכה ולא חייב פשוטה. חייב לקצץ. נכון, חייבים לקצץ בסופו של יום. אנחנו רואים את ההפגנות, אנחנו רואים את זעקת העצמאים, אנחנו רואים את בעלי העסקים הקטנים, אנחנו רואים את בתי הקפה, את המסעדות, אנחנו רואים מובטלים. את הכל. מיליון מובטלים. תראה, לולא כלכלת מדינת ישראל בראשות ממשלת ישראל של בנימין נתניהו הייתה באמת כלכלה חזקה ואמיצה, למשל אתה רואה, אני מסתכלת על מה שר הכלכלה אלי כהן עשה, על מה ראש הממשלה עשה, באמת על מה שר האוצר היוצא עשה, באמת כלכלה עמידה, מדינת ישראל לא הייתה עומדת בזה, החברה הישראלית לא הייתה עומדת בזה. אין ספק, יש הרבה מה לעשות, הרבה מה לשפר, זאת תהיה תוכנית סבוכה, אבל אני יודעת, אני בטוחה שיעשו אותה בצורה הכי עדינה והכי פחות פוגעת בשכבות שזקוקות לעזרה. את מאי גולן, אם זה תלוי בך, מחזיקה היום באיזשהו תפקיד כלכלי, ועדה כלכלית, לא משנה מה. איפה המקום הראשון שאת בוחרת לקצץ ממנו? תראה, אני הייתי חברה בוועדת הכספים בקדנציה הראשונה, קדנציה. הקצרצרה. הקצרצרה שהייתה חצי שנה. ובאמת, בער בי לעשות המון, לשנות המון, אין ספק. תראה, יש לנו אנשים בעלי משכורות מאוד מאוד שמנות, אתה יודע, יש סקטורים שאפשר לקצץ בהם, אני מקווה ששם זה יקרה ולא בשכבות החלשות, אבל אני אומרת לך שיושב לנו ראש ממשלה ושר אוצר חדש, שבעזרת השם נכנס לתפקיד שלו, וחברי ועדת כספים שאני מאוד מקווה שאני אהיה שם, שידאגו לשכבות החלשות דבר ראשון. מה עם ראש הממשלה החליפי? בעוד שנה וחצי, את מאי גולן תשבי תחת ממשלה שעומד בראשה הוא בני גנץ? תראה, זה ההסכם. זה ההסכם שראש הממשלה הנבחר, בנימין נתניהו, חתם עליו, בתמיכתנו כמובן, בתמיכת האנשים שבחרו בו. אני באמת באמת מאמינה שלפי ההסכם הקואליציוני שנחתם, אף צד לא ייפגעו ערכיו. זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, אף אחד פה לא יוצא מרוצה בצורה, אתה יודע שהנה, המדיניות שלנו באה לידי ביטוי בצורה בלתי מתפשרת, אבל... לא ייפגע, זאת אומרת, זו ממשלה שהולכת לעשות דברים גדולים, זו ממשלה שהולכת להכיל ריבונות, זו ממשלה שהולכת לעזור לחברה בדיוק במצוקה הכי קשה שלה, שר בריאות חדש נכנס עם המון המון אנרגיה, יש המון המון דברים טובים לעשות בקדנציה הזאת, במיוחד דברים חברתיים, ואני מאוד מקווה שהדברים ימשיכו להתנהל על מי מנוחות. מאי גולן, שמחנו לשוחח איתך, תודה. והמון המון בהצלחה. תודה, תודה לך, תודה לצופי ערוץ 20, שבעזרת השם נעשה ונצליח. כן, אז תודה רבה לכם שצפיתם בנו עד כה. אנחנו נמשיך ונעדכן כאן ממשכן הכנסת עד להשבעה המיוחלת וגם אחריה. הפסקה קצרה ומיד חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו כאן במשכן הכנסת. איתי נמצאת יערה זרד, ואנחנו רוצים להפנות כרגע לנאום של יושב ראש הרשימה המשותפת, חבר הכנסת איימן עודה. השחיתות העיקרית שיש הסתה נגד המיעוט הלאומי היליד בארץ הזו, המיעוט הלאומי הערבי הפלסטיני. השחיתות העיקרית
היא הכרסום המתמשך במרחב הדמוקרטי. אופוזיציה אמיתית מקשרת בין ה-D9 שרוצה להרוס את בית המשפט ל-D9 שרוצה להרוס בחאן אל-אחמר, ל-D9 שהרס בתים בקלנסווה. אופוזיציה אמיתית מקשרת בין כל הדברים הללו. ואם יש שני ראשים לממשלה הזו, אז אולי גם טוב להיות שני ראשים לאופוזיציה. אופוזיציה פורמלית שמדברת על שחיתות של משרדי ממשלה, ואופוזיציה אמיתית שמציעה את השלום האמיתי, כלומר סיום הכיבוש, שמציעה אלטרנטיבה אמיתית של דמוקרטיה ושוויון וצדק חברתי בתוך המדינה. כבוד היושב ראש, אתם לא תגיעו לשלטון. גנץ לא יהיה ראש ממשלה. השקרן הגדול מכולם, בנימין נתניהו, לא ייתן לו, והימין גם לא ייתן לו. לכן, מה שיהיה זה בחירות בעוד כשנה. אבל תפקידנו לפנות לציבור הרחב ולהגיד לו כל מה שאנחנו עושים בכנסת זה כל כך חשוב, זו במה כל כך חשובה. אבל צריך לצאת לרחובות. מיליון מובטלים, אנשים שנפגעים מהבגידה גם של גנץ, אנשים שרוצים לא להחזיר את הדמוקרטיה שהייתה לפני בנימין נתניהו, כי לא הייתה, שרוצים לבנות את הדמוקרטיה, שרוצים שלום אמיתי, צריכים לצאת מאות אלפים לרחובות, וכך אנחנו נקצר את חייה של הממשלה. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת איימן עודה. חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס. ואחריה, חבר הכנסת משה אבוטבול. חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, בנאום סוער וסוחף מבחינתו, נאום קולני מאוד, בו הוא למעשה אומר שהממשלה הזאת היא ממשלה מושחתת כלשונו. חשוב לציין שעד לא מזמן הוא ניהל מסע ומתן עם בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, על איזשהו שיתוף פעולה ביניהם. ואנחנו כרגע רוצים לעבור לחברת הכנסת אורלי לוי, יושב ראש סיעת גשר, מאולם המליאה. זה יש פוטנציאל גם להצלחה גדולה. כי החיבור הזה הוא תוצר של איחוד כוחות למען האזרחים. המציאות שנקלענו אליה חייבה את כולנו להתגייס, לשלב כוחות, לשים את חילוקי הדעות בצד, ולפעול יחד למען שיקום החברה הישראלית, וכל אופציה אחרת הייתה, תאמינו לי, גרועה יותר. כשפעלתי כפי שפעלתי בחודשים האחרונים, למרות המחירים, למרות הסיכונים, לנגד עיניי עמדה תמיד טובת המדינה. אני שמחה מאוד על תרומתי לכך שקמה ממשלת אחדות בישראל. ממשלה שמוצאת לנכון לשלב כוחות מזרמים שונים, ממגזרים שונים, מעדות שונות, במטרה אחת, למנוע שוב פעם כאוס בלתי נסבל, כפי שלא ידע מדינת ישראל מאז הקמתה. 3 מערכות בחירות בפחות משנה. אנחנו נמצאים אחרי שנה וחצי בהם המדינה קפאה על שמריה, וכאילו לא די בשיתוק השלטוני, נוספה גם מגפה לא צפויה בסדר גודל ענקי. מגפה עולמית שהעמידה את מדינת ישראל בפני משבר חסר תקדים. המשבר הזה, לצערי הרב, יצר מציאות מורכבת ומאתגרת, שעל הממשלה הזו להתמודד איתה. למעלה ממיליון אנשים שיש להם קושי איך להביא פרנסה הביתה, איך להתמודד עם המחויבויות, איך להתמודד עם הילדים, עם המשפחה, ולהחזיק את הראש מעל המים לנוכח כל ההתחייבויות הכלכליות והאחרות. היום, כך אני מקווה, השיתוק הזה נגמר ואנחנו מתחילים בתהליך של שיקום. ברור לכל שמדינות שיצליחו לצאת מהמשבר הזה, כשהן לא מרוסקות, הן מדינות כן, אומרת חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, השיתוק נגמר, חוזרים לשגרה,
כמה מילים על חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת שדיבר לפניה. צריך להגיד, אחד המפסידים הגדולים של המערכת הפוליטית הזאת, הם באמת המפלגה, הרשימה המשותפת, הייתה לה ציפייה להיות חלק מאיזושהי ממשלה בתמיכתם, כלומר שהם יתמכו בממשלה ככה בתמיכתם 62 מנדטים והם יהיו בחוץ, ממשלת מיעוט, מה שנקרא, החלום הזה התפוצץ, גם יותו יושב ראש האופוזיציה, חלום שהתפוצץ, יושב ראש האופוזיציה הוא יאיר לפיד, ולכן גם חבר הכנסת איימן עודה מדבר על שתי אופוזיציות למעשה, אבל כאמור, המפסיד הגדול באמת של המערכת הפוליטית הזאת, היה להם במשך תקופה, אפשר להגיד די ארוכה, תקווה מסוימת, זה התפוצץ. צריך להגיד, חבל שהגענו בכלל ליום הזה, חוק יסוד, היה אפשר על פי חוק יסוד בכלל לפסול את ריצתה של הרשימה הזו, בגלל אי הכרה במדינה יהודית וכו' וכו'. הדבר הזה, חבל שהגענו למצב הזה, חבל שחבר הכנסת צבי האוזר וחבר הכנסת יועז הנדל בכלל אפשרו לרעיון הזה לעלות, אבל כפי שאנחנו יודעים ורואים, הגענו למקום אחר עם כל הטענות על הממשלה הגדולה שמוקמת, 36 שרים. בסופו של דבר זה היה הפתרון היחיד כדי למנוע בחירות נוספות ובשביל להתקדם באמת ולפתור את הפלונטר שאנחנו תקועים בו כבר כל כך הרבה זמן. אז אני בהחלט מסכים עם הדברים. אני רק באמת אגדיל ואומר שחשוב גם לציין שהרשימה המשותפת הגדילה את כוחה משמעותית. בשנה האחרונה היא גדלה מ-10 ל-15 מנדטים, אנחנו מדברים על גדילה של 35%, זאת הגדילה הגדולה ביותר של כל רשימה בכנסת ישראל, ובהחלט איימן עודה ציפה להיות פקטור משמעותי ביותר לנוכח הגדילה הזאת, משהו שכרגע הוא נמצא בספק. אז באמת מילה אחת על אותה אופוזיציה, כמו שהוא הגדיר אותה, שיש בעצם שני אופוזיציות. מי שחושב שכדי לתת איזשהו מקל הנישה לקואליציה, בנט ואיימן עודה ישתפו פעולה, וליברמן וטיבי ישתפו פעולה, ובוגי יעלון ועידה תומא סלימאן ישתפו פעולה, הוא טועה. במיוחד במיוחד לאור הביקורת הקשה שספגו כלל האנשים שהזכרתי, מלבד נפתלי בנט, הם לא ייפלו להערכתי שוב פעם למלכודת הזאת. אבל אם אנחנו מוצאים כרגע את הרשימה המשותפת מהמשוואה, יכול להיווצר לו איזשהו גוש פוליטי חדש באופוזיציה, שכאן אני מעריך שבנימין נתניהו לא ידע להחזיר אל חיקו את ימינה, זה עלול להוביל למשהו שיכול להיות פקטור משמעותי בבחירות הבאות, שאני חושב שדי ברור לכולנו שהם כן יקרו בשנה, שנתיים הקרובות. אני מדבר על אותו גוש של ליברמן, בנט, יאיר לפיד ובוגי אלון. אם הם ישבו הרבה באופוזיציה, והם יצליחו בעצם להעביר את האיבה שלהם והשנאה שקיימת כלפי נתניהו, הם כבר דיברו על זה שהכל אישי, אין נפתלי בנט שעד היום הצליח באמת שתף אותו פעולה בצורה מקצועית ולנתק את היחסים שיש ביניהם ברמה האישית, זה איזשהו גוש שיכול בהחלט להביא מספר אלקטורלי לא פחות גדול, אם לא אפילו יותר גדול, ממה שרשימת כחול לבן הצליחו להביא בשנה האחרונה. ואני לא חושב שצריך לזלזל בדברים האלה, כי בסופו של דבר, שזה לא רק ליברמן, שאומרים, ליברמן גוס שמאל, זה אנשים כמו נפתלי בנט ואיילת שקד וסמוטריץ', אם באמת הם יחברו ביחד עם בוגי אלון שהיה שר ביטחון לשעבר, אז באמת שמבחינה פוליטית אני חושב שיהיה קשה אפילו לבנימין נתניהו לפרק את זה, ויהיה בהחלט מעניין לראות אם הוא יצליח להחזיר את ימינה אל חיקו, תראה, אל גוש הימין. השתנו קצת המחנות, בסדר? בוא נקרא לזה כך. מה שהיה ב-2015 ומה שהיה ב-2013, אותה ברית אחים, הדברים להערכתי כבר יהיה קשה להחזיר אותם בגלל אותה אמירה של מפלגת כחול לבן במתכונת הקודמת שלה, שהם הלכו עם הרשימה המשותפת. האמירה הזאת שהם הלכו עם הרשימה המשותפת, אני חושבת, גרמה לזעזוע עמוק בפוליטיקה. אני זוכרת גם שיחות שלי עם משפחות שכולות שאמרו, לא האמנו שנגיע לרגע הזה שהרשימה המשותפת מקבלת לגיטימציה בשיח הישראלי. מהבחינה הזו,
שאנחנו מכירים את המעורבות שלהם, גם התמיכה שלהם במשפחות של מחבלים, גם פעמים רבות שהם לא מגנים טרור, גם העובדה ש... תנועת אבי של טיבי למשפחות השכולות. גם, בדיוק, גם העובדה שהם לא מכירים במדינה היהודית, וגם הרעיון הזה, ועידה תומא סולימאן אמרה, ורבים אחרים אמרו, אני, אתה יודע מה, אני אתמקד בעידה תומא סולימאן, גם לגבי השינוי הזה לבטל את חוק השבות שמדובר עליו, וגם הרעיון של מדינת כלל אזרחיה, כלומר, המשמעות של מדינת כלל אזרחיה, ועידה תומא סולימאן קדרה את הדברים ב-2017 וחזרה אליהם לאחר מכן, הרעיון הזה של מדינת כלל אזרחיה זה לבטל את הרעיון המדינה היהודית. קשה לי להאמין שלאחר שלפיד ושלח, האסטרטג של כחול לבן במתכונת הקודמת, רצו באמת ללכת עם הרשימה המשותפת, קשה לי להאמין שאנחנו נוכל לראות את, היום את בנט יושב עם לפיד, אבל כמו שאמרנו, פוליטיקה, באמת, אומנות האפשר, אי אפשר לדעת לאן זה יתקדם ומה ייבנה באופוזיציה, אבל אמרת דבר נכון. יותר משהקואליציה שלנו לא הומוגנית, האופוזיציה עוד יותר לא הומוגנית, עוד יותר חיכוכים ביניהם, וקשה לי לראות איך הם באמת מצליחים לשתף פעולה. אני לא חושבת שימינה ישתפו פעולה עם המפלגות הללו, כן יש אינטרסים משותפים שיטפלו בהם, גם קואליציה, גם אופוזיציה, אבל אני לא רואה שיתוף פעולה, בטח לא עם הרשימה המשותפת, אבל גם לא עם מרץ ולא עם אחרים של ימינה. אחד הפרסומים שכרגע נמצאים על סדר היום, חשוב לציין רובם פרסומים שמגיעים ממקורות זרים, זה שבעצם אחד הדברים הראשונים שממשלת ישראל צפויה ללכת אליהם, על פי פרסומים, חשוב לציין דיווחים כאלה ואחרים, בעיקר מהצד הערבי, זה איזושהי עסקה עם חמאס על שוב פעם שחרור מחבלים, בעבור גופות החיילים וכנראה גם בעבור האזרח אברה מנגיסטו. מה באמת את חושבת שהולך לקרות, בטח לנוכח הטעות המוכחת שעסקת שליט הביאה בכך שיש לפחות 11 נרצחים שנרצחו על ידי מחבלים ששוחררו באותה עסקה? תראה, זאת תהיה טעות מאוד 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 קשה של בנימין נתניהו, ראש הממשלה. אני לא רואה אותו חוזר על הטעות הזאת. במיוחד שהמשפחות, במיוחד אני שומע את המשפחה של הדר גולדין, זיכרונו לברכה, חוזרת על המשפט הזה מספר פעמים, על הרעיון הזה, שהם לא מוכנים להביא, להחזיר את, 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 את גופות חיילינו בתמורה לשחרור מחבלים. המשפחות עצמם אומרות את הדברים הללו. אז קשה לי לראות איך זה מתקדם. הדיווחים ילכו אתה יודע, יש דיווחים כל הזמן, יש ספינים כל הזמן. אני מקווה מאוד שאנחנו לא נראה את זה קורה בימינו, כי זה באמת, זה בחייה לדורות, וזה יעלה לנו בדם של יהודים, ואנחנו לא רוצים להיות במקומות האלה. אבל אתה יודע מה, בוא נמתין. הקורונה, אגב, הכניסה את הרשות הפלסטינית למלכוד כל כך גדול, נכון. שזה מה שבעצם הניע עוד פעם את כל ההתחזקות הדיווחים הללו, ואת המסע ומתן וכו'. קשה לי להאמין שאנחנו נראה פה החזרת שחרור מחבלים, אבל אתה יודע, עוד מחכה לנו עתיד מעניין עם הקואליציה הזאת. כן. אנחנו נחזור כרגע למליאה, ואנחנו נמשיך להתקן מאוחר יותר. לפועל, ואני רוצה לסיים עם ברכה. משפט אחרון, בבקשה. משפט אחרון שמתקיים בברכה. תפילה לקדוש ברוך הוא עבורי ועבור חברי הממשלה, העוסקים בצורכי הציבור, ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה. שיתקן לנו עצה טובה מלפניו וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידינו למען החברה הישראלית כולה. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס. חבר הכנסת משה אבוטבול, בבקשה. ואחריו, חבר הכנסת משה גפני. 3 דקות, אדוני, בבקשה. כן. יושב ראש נכבד, כנסת שלא נמצאת כולם, אבל אנחנו נדבר, כי חשוב מאוד לומר לממשלה החדשה מזל טוב. הרבה אנשים בארץ ובעולם מאושרים סוף סוף שישנה בסייעתא דשמיא יציבות שלטונית. אחרי חבלי לידה ומשבר פוליטי מהקשים ביותר שידע מדינת ישראל, זכינו בסייעתא דשמיא להקמת ממשלה חדשה. וטובים קשיי הקמת הממשלה מאיסורי בחירות נוספות. אמנם היו הרבה מצפים שהיא תהיה קטנה יותר, אבל חייבים לרתום עוד ועוד כוחות מכל
גווני הקשת הפוליטית כדי להדביק את החסר ואת השנה בלי כלום שהייתה והותירה חלל גדול בעשייה העירונית, המוניציפלית, במשרדי הממשלה, בתעשייה, בכלכלה ובעיקר במשבר שנשאבנו אליו, משבר הקורונה. ערים רבות ממתינים למינוי רב בעירם וכן גם כן מועצות דתיות, תקציבים שתקועים במשרדי ממשלה, תוכניות עבודה, אישור מנויים בכירים שממתינים ומה לא, כל זה בעזרת השם משתחרר ממחר בבוקר. ועל כך לבד צריכים לשמוח ולקוות לטוב. ואגב, כידוע, עדיין הקמת ממשלה גדולה זולה יותר מבחירות נוספות וחוזרות. אני חושב שחובה וצריך להודות גם כן לשר השטחן, הרב אריה דרעי, שכמו תמיד ידע לשדך ולהביא את כחול לבן לשולחן הדיונים ולסייע בכך במלאכת הרכבת הממשלה, שחרר את הפלונטר הפוליטי, ישר כוח לך, כבוד השר, שר הפנים, על התושייה ועל החיבור המושלם. כולנו חייבים לך תודה עמוקה. אתרת ופתרת לעם ישראל צרה כבדה של ניסיון של אחרים להוביל לבחירות רביעיות, ואומר גם בר מינן. ועדיין, אני קורא לראשי ימינה, לשר בנט וסמוטריץ וחבריי סופר וכהנה ושקד לחבור לממשלה, לא להתבשם מקריאתו של יאיר לפיד הקורא שוב לבנט אחי. בפעם האחרונה שהייתה ברית האחים היא לא הסתיימה טוב, לקח שנים לבנט להשתחרר מחיבוק הלפיד הלועט והחם של אחי. אס קטגור, כנס לשורה, אמר ראש הממשלה דאז יצחק שמיר. ימינה, כנסו, מחכים לכם, זה הרבה יותר טוב משתלם מניסיונות נועלים לאתגר את הימין או את החרדים, מזה לא תרוויחו כלום, כנסו לעולם העשייה, בזה אתם הרבה יותר טובים. ובפרט ישנם החלטות חשובות של החלת הריבונות שחיכיתם לזה שנים רבות. אני רוצה לברך את אחי ורעי חברי תנועת ש"ס, הח"כים העיקרים על תפקידם, השרים העיקרים, יושב ראש התנועה, שר הפנים, הפריפריה והגליל, הרב אריה דרעי, הרב יעקב אביטן, שר הדתות, סגן שר הרווחה, הרב משולם נהרי, סגן שר האוצר, הרב יצחק כהן, סגן שר הפנים, הפריפריה והגליל, הרב יואב בן צור, יושב ראש ועדת הכלכלה, הרב יעקב מרגי, סגן יושב ראש הכנסת, הרב משה ארבל, ויושב ראש סיעת ש"ס החדש, שנכנס, הרב מיכאל מלכיאלי. אנחנו מתחילים ממשלה חדשה, נאחל לכם המון הצלחה. קראנו, ובזה אני מסיים, אדוני היושב ראש, משהו קצר, קראנו בפרשת השבוע, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, וישיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח. טוב, אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך כל העדכונים מהמליאה ועוד רעיונות עם חברי כנסת, נמשיך לעדכן מכאן. יום חגיגי. ללא ספק, לרוב חברי הכנסת. לרובם. הפסקת פרסומות ואנחנו חוזרים. כן, אז לפני מספר דקות שוחחנו עם חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, כך זה היה. צהריים טובים לחברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, מה שלומך? שבח לאל, הכל מצוין, יום חגיגי, מרכיבים ממשלה. אז אתם אלה שגורסים שמדובר ביום חג היום. כן, אני חושבת שכן, אני חושבת שאחרי תקופה כל כך ארוכה שלא הייתה ממשלה, ואחרי תקופה כל כך ארוכה של מספר לא מבוטל של בחירות, אחת אחרי השנייה, השלישית, אני חושבת שכרגע עם נגיף הקורונה שנמצא עדיין אצלנו, לצערנו הרב, צריכה להיות פה ממשלה שתדע לנהל את כל המשבר הזה, וגם כמובן יש לנו אתגר מאוד מאוד חשוב וקשה בנושא הכלכלי. אני חושבת שזה העת להקים את הממשלה. היום קמה ממשלת ימין במדינת ישראל? כן, אני חושבת שיש לנו הרבה מאוד אנשים בקרב, גם ב-36 חברי הכנסת מהליכוד, יש הרבה חברי ימניים. תשמע, שאף אחד לא ייקח את הקרדיט לעצמו. יש חבר'ה גם שהם לא? לא, אין דבר כזה. אוקיי. אבל אני אומרת שאפילו הם ימינה מימינה. לכן אני חושבת, אתה יודע, אנחנו חונכנו בביתר, על ברכי תורת ז'בוטינסקי, אז בואו, שאף אחד לא ינחס את נושא הימין לעצמו. הליכוד, הוא נמצא בימין, ויש חבר'ה נהדרים
באמת בין חברי הכנסת החדשים שנבחרו, שייצגו את הימין בהוד ובאדר. אז באמת חבר הכנסת נפתלי בנט, שר הביטחון היוצא, נאם במליאה לפני זמן קצר, ולטענתו לא מדובר בממשלת ימין שקמה היום. אני לא מצפה באמת, אתה יודע, ממי שפנה לבוחרה ואמר שהאידיאולוגיה חשובה, שהריבונות היא חשובה, שארץ ישראל היא חשובה, בעצם שם את האידיאולוגיה בצד והתייחס לכיסולוגיה. כולנו יודעים שמדובר במפלגה, 6 מנדטים, היום 5, שמבקשים 4 שרים ורשות ועדה. אני חושבת שזה באמת כיסולוגיה לשמה. ולכן היה טוב, וראש הממשלה בנאומו קרא ואמר יש עוד מפלגה שנשמח אם תצטרף, אנחנו נשמח מאוד אם הם יצטרפו, כמובן באופן ריאלי. אוקיי, חברת הכנסת קטי שטרית, אני באמת רוצה לגעת לך באיזושהי נקודה שאני לא שומע שכל כך מדוברת היום כאן בבית הנבחרים של מדינת ישראל, וזה בעצם טיפול במשבר הקורונה שמומחים טוענים שלמעשה הוא רק התחיל. הצפי של הגירעון, מדברים על 100 מיליארד שקלים מתוך תקציב של 400 מיליארד סך הכל של מדינת ישראל. מה מתכוון ממשלת ישראל, לרבות מפלגת הליכוד, המפלגה הגדולה בפער משמעותי בכנסת ישראל, לעשות כדי באמת להחזיר למעגל העבודה קודם כל כמעט 1,000,000 מובטלים, ולאחר מכן באמת את המשק לתפקוד מלא? אז קודם כל אני חושבת ש... תראה, משבר הקורונה תפס אותנו, הנגיף תפס את כל העולם, לאו דווקא רק ישראל, תפס אותנו במצב מאוד לא מוכן. אבל דווקא ישראל, בהשוואה לערים אחר, למדינות אחרות, יצאנו בצורה הכי, בוא נאמר, נורמלית, כי כל הנגיף הזה הוא לא נורמלי, אבל יצאנו עם מעט יחסית למדינות אחרות, בהשוואה למדינות אחרות, עם מספר נפטרים יחסית קטן, עם תחלואה נמוכה, ואנחנו משטחים את העקומה. וכרגע לאט לאט מחזירים למשק... אני כרגע פחות מדבר על ההיבט הרפואי. יפה. לא, אז אני מסבירה. לאט לאט מחזירים למשק את כל מה ש... את כל מה ש... ביקשו לו, למשל מערכת החינוך, למשל אפילו טיפורי הפוריות, כל מה שקשור לעסקים, מסעדות. לאט לאט אנחנו רואים באופן הדרגתי דברים שנפתחים ומעגל התעסוקה מתרחב ומתרחב. ואני בטוחה שעם מרכבת הממשלה וששרים יהיו להם תפקידים מוגדרים ולא מין בלבול ומצב של שנה וחצי, להזכירך, אנחנו בתוך מערכות של בחירות, ובאמת השרים לא עבדו ולא הצליחו לפתור את הבעיות הרגילות שיש להם במשרדים מבחינת, אתה יודע, תוכנית עבודה, חומש וכו'. כרגע, גם לצד נגיף הקורונה וגם לצד האתגרים שיש לכל משרד ומשרד, אני מאמינה שהדברים יראו אחרת, הרבה יותר טוב. שאלה נוספת, תורת ישראל חשובה לך? ברור. אז אני עכשיו רוצה לשאול משהו. עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. אני רוצה לשאול משהו שלי ברמה האישית מאוד מאוד קשה איתו. אנחנו שומעים על פתיחת בתי עסקים. יום רביעי, חופי ים נפתחים, מלונות, מה לא? זפות, היכלי תרבות. מה עם בתי הכנסת? תראה, אתה צודק במה שאתה אומר, למרות שאני לא רוצה להיכנס לשיקולים הרפואיים, כמו שאמרת בתחילה, אבל אני חושבת שבגלל שהתחלואה בבתי הכנסת הייתה גבוהה מאוד, לכן במשרד הבריאות חוששים. אגב, זה לא נתון מדויק. לא, אני רוצה להגיד לך שהם... לגבי התחלואה בבתי הכנסת. התפיסה הבריאותית היא מה שבספק, אין ספק. מה הכוונה? הכוונה היא שאם יש אפילו ספק קטן, קטנטן, הקטן ביותר, האחריות נופלת על משרד הבריאות. הרי מה אמרו לנו בהתחלה? איזה מין משבר? הרי אין שום משבר, אין שום כלום. למה אתם בפניקה? זוכר את הקריאות של יאיר לפיד וכו'. ופתאום מתברר שזה באמת נגיף שמסוגל להגיע למצב תחלואה גבוה מאוד. אין ויכוח ואין חולק. אבל כאשר מאפשרים לקיים חתונות של 50, וזה גדל לקראת סוף השבוע ל-100 אנשים, למה לא מאפשרים ענייני תפילה במקומות פתוחים? יש מניינים במקומות פתוחים. אני לא מכיר שמושר דבר כזה. הכוונה היא בתוך המבנים. לא, יש. אני גרה במקרה ליד שני בתי... עושים התארגנויות בין אנשים. לא, הם יוצאים החוצה. הם יוצאים מחוץ לבית הכנסת. אבל לא יצאה אמירה מפורשת כרגע במשרד הבריאות שמאפשרת מנייני תפילה בין 50 ל-100 אנשים. אני מאמינה, באמת ובתמים, אני מאמינה שזה יקרה בקרוב מאוד, הרבה יותר מהר ממה שאפילו אתה חושב. למה? מהסיבה הפשוטה. הרי מי האמין שבתי הספר יחזרו לעבוד באופן מלא? אף אחד לא. ולכן אני חושבת שכרגע זה מה שעומד על הפרק, לסיים את כל אותם אתגרים שהוצבו בפני הציבור, והציבור באמת רוצה להמשיך להתפלל, ואני בעד. חד משמעית, אני בעד, ודברים אדירים, אתה יודע, ראית תפילות בזומים, ראית תפילות...
העם היהודי הוא עם יצירתי, ואתה חושב שהפסיקו להתפלל? ממש לא. המשיכו להתפלל, התפללו בסגנונות ובצורות אחרות לגמרי, ואני מאמינה שאנחנו נחזור לשגרה. אוטוטו, זה עניין של מספר ימים להערכתי. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם, כל טוב. והמון בהצלחה. אמן, אמן. תודה רבה. תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לראיון שהקלטנו לפני זמן קצר עם חבר הכנסת אורי מקלב, סגן שר התחבורה הנכנס. אחר הצהריים טובים לחבר הכנסת אורי מקלב, סגן שר התחבורה החדש. עתיד. לעתיד. לעתיד. מה שלומך? לעתיד בקרוב. כן. מה שלומך? ברוך השם, בסדר. יום חג עבורך היום? אני חושב שזה יום צריך להיות יום חג עבורנו, עבור כלל אזרחי מדינת ישראל, ובוודאי לרוב אזרחי מדינת ישראל. איך שלא יהיה, גם מי שלא הצביע למפלגות שמרכיבות היום את הקואליציה, אבל כולם בסופו של דבר רצו שממשלה תקום. זה אולי דבר ברור. ואני חושב שזה שהצליחו שני גושים, או בכל אופן היום גוש הגדול, גוש הימין פלוס הגוש של כחול לבן, אני חושב שזאת הצלחה. זה היה דבר לא פשוט, דבר מאוד מורכב, שאין ספק שאירוע של הקורונה הוא גם הצליח גם לתת איזה עץ לאנשים שטיפסו עליו מאוד גבוה. בסופו של דבר שלוש מערכות בחירות נתנו הכרזות וצפופות נתנו, והכיתובים הגדולים שהיו בניסיון לתת הכרעה אחרת מה שהייתה נתנו הרבה אמירות והרבה, זאת אומרת, נניח תובנות או אנשים, החלטות, שהיה קשה לראות שהיה אפשר לצאת ולחבר בין הצדדים, והיום אנחנו נמצאים במקום אחר. וכמה ממשלה, כשאני שומע את הביקורת של האופוזיציה על עלויות של מספר השרים, זה אמת דבר שהוא לא חושב דבר שצריך. חבר הכנסת מקלב, מעבר לביקורת של האופוזיציה, גם יש ביקורת לא קטנה בקרב הציבור, שגם הוא כרגע רואה את אותה ממשלה הכי גדולה מאז ההיסטוריה של מדינת ישראל. הרבה בתי עסק היום בעצם נמצאים במשבר מאוד גדול, ויש לנו כמעט מיליון מובטלים עכשיו, המספר ירד קצת למתחת. ואומרים, זה הזמן באמת לפתוח עוד משרדים ולמנות כל כך הרבה שרים? אני מקבל את זה שנושא שמספר השרים באופן כללי זה דבר שראוי לדיון, אפילו דיון ציבורי, איך צריך לראות ממשלה גדולה, שרים, מה עבודת השרים. אני, כשאני מכיר את עבודה מפנים, אני אומר לציבור, דעו לכם, טוב שיש שרים, שר עושה עבודה חשובה בתוך המשרד שלו. אין שרים שהם משוממים ואין להם מה לעשות. גם מה שנראה לנו, נראה לכם משרד קטן, לא יודע מה, איכות הסביבה, אני מביא דוגמה, משרד מאוד כבד, וההחלטות שלו ומשמעותיות עבור הציבור, וחשוב שעומד מול הרשויות המקומיות, עובד מול האזרחים, מול גופים שונים, אבל לא תמיד יודעים. אבל בעת הזו אני לא חושב שזאת הבעיה. עכשיו עוד כמה שרים, במקום שיהיה 25 שרים אנחנו עושים ב-34, אז עוד 9 שרים. זה מחיר שכדאי לשלם אותו קודם כל בשביל למנוע בחירות חוזרות, ובחירות חוזרות גם הבחירות הבאות, הרביעיות, לא היה בטוח שהיו מכריעות. אז אם אני צריך להכריע בדבר שלי, בדבר בעסק שהם היו שואלים כל אזרח ואזרח מדינת ישראל, אני אומר, צריך לקבל החלטה גם שמטבע הדברים היא מאוד, היא באמת ממשלה שבאופן יחסי גם למספר החברי כנסת שמרכיבים, שהיא תגיע ל-75 או משהו בסביבה, זה משהו אחר. צריך לקחת, למשל, אם רוצים למדוד כמה שרים קיבלו הליכוד, הגוש, כמה שרים קיבלו הגוש של 58-59. הם יחסית, באופן יחסי, הם באמת בוא נדבר רגע על הגוש ועל אותה ממשלה, באמת גוש הימין, על 59 חברי הכנסת שלו, 58 שבמשך שנה רצו בצורה מאוד מאוד מלוכדת ומאוחדת, בניגוד לגוש השמאל שראינו אותו מתפורר אט אט. מפלגת ימינה נשארת בחוץ, הרב רפי פרץ נכנס לבדו. מה יש לך להגיד על הדבר הזה? קודם כל שאני מצטער מאוד. ברור, מצטער מאוד, הלכנו בדרך אחת, אנחנו עובדים הרבה שנים ביחד, אני חושב שזה חלק אינטגרלי מגוש הימין, מהממשלה הזאת, הם היו צריכים להיות בממשלה הזו, וזה שהם לא נמצאים בממשלה זה באמת מצער מאוד. אני חושב שאנחנו נמצאות עדיין, אני לא חושב שעוד אין נעילת שער, עוד אפשר גם ממשלה, כמו תמיד אפשר להצטרף, אני חושב שזה יתקבל באופן טבעי. אנחנו בסופו של דבר, זה דבר, הנושא העיקרי היה ודאי פרסונלי,
אני לא יכול לעמוד רבות מחשבות בלבי, שאני לא יודע מה אנשים מנסים באמת לנסות להבין ולשקף ולהוציא מחשבות של ראש הממשלה משהו אחר, אני לא יודע, אבל עצם העובדה שבסוף חבר הכנסת גלנט, הוא זה שאמור להיות שר החינוך, זה לא בגלל שזה היה מיועד לזה. אין ספק שזה ההוכחה הכי ניצחת, שחיקו, חיקו. גלנט איש ראוי לתיק החינוך? ראוי לכל תפקיד, אני חושב שגם חינוך. אבל ודאי, לא היה, זה לא היה מושכל הראשון, זה לא היה המחשבה לא שלו ושל ראש הממשלה, וזה לא היה... שבנט הם... יש שם? לא, אני אומר, קודם כל, אני רוצה להראות בעניין הזה, אני מעדיף שכל, אני חושב שבנט יכול להיות, אני לא, אני חושב ששרים יכולים להחליף, וזה טוב שהם מחליפים, כל אחד מהתפיסה שלו, כל אחד היכולת, זה הרי שילוב שר איתו תפקיד של הגורם מקצועי שמתפקד גם, במרכות גם בלי שר, ודווקא הוא צריך לתת, להביא את המדיניות, לעקוב, להכניס דברים חדשים, להוציא קצת מקיבונות, להוציא מדברים שני, מתפיסות ישנות, לכל דבר יש מעלה וחיסרון, לוותק יש, ולחדשנות יש את המעלות שלו. אבל הכל שנעשה במידתיות זה טוב. אבל במקרה הזה ברור שלא הוא חשף לשם ולא הממשלה הייתה ולא מה שהיה נראה. אבל הוא נמצא שם, זה התראיה הכי נכונה והכי אמיתית שחיכו עם המשרד החשוב הזה והגדול הזה. בסופו של דבר זה לא יצא. אני עוד מקווה שלפעמים מה שלא הולך במחשבה הראשונה הולך במחשבה. לפעמים ניסויים הראשונים לא צולחים, אבל ניסויים השניים זה כבר הרבה יותר טוב מתרגלים. הם מבינים כל אחד איפה נמצא ומגיעים לדרך המלך. אני מדבר קצת על מטרות אישיות שלך, סגן שר התחבורה, הולך לשתף פעולה באופן צמוד עם השרה מירי רגב. יש מטרות כבר? קיימתם איזושהי שיחה ראשונית? עוד לא קיימנו, רק התכתבנו אחד מהשני בערב שבת, אחרי המינוי שלה ואחרי ההסכם הקואליציוני שאני אמור לשמש כסגן שלה. אני רואה זה באמת בצורה שזה כבוד לי. זה עוד תפקיד שעם השנים אני כבר נחשב מהוותיקים בבית הזה, וכשמתאים לך עוד תפקיד, בכל מקום יש את האופן להשפיע. יש משרד התחבורה מסגד גדול, שיש בו הרבה הרבה אתגרים, נושא של תחבורה ציבורית, שאני מייצג ציבור אחד, שהוא ודאי צרכן גדול מאוד, הרבה מעבר לאחוז שלו באוכלוסייה, אבל באופן כללי, אבל יש גם הרבה רשויות מקומיות. ובסך הכל, בסופו של דבר, סגן שר אמור לעזור לשר בתפקידים שיש לו, בין אם זה כנסת, גם בתוך המשרד. אין לי ספק בשיתוף הפעולה. שיתוף פעולה הוא דבר שצריך לשוף אליו, אבל גם, בסופו של דבר גם נותן את הכוח לפעול נכון ולפעול ראוי, בסופו של דבר תושבי ואזרחי מדינת ישראל. מה עמדתך בנוגע לתחבורה ציבורית בשבת, שכל רשות בעצם תוכל להחליט על פי הרכב האוכלוסייה שלה אם להפעיל אותה או לא? זה משהו שבמסגרת היותך במשרד התחבורה, זה משהו שאתה בכלל תסכים שיקרה? אני הייתי שמח שזה היה בתחום האחריות שלי, בתוך הסמכות שלי, אבל זה ודאי כמו כל הדברים, הכל בתחום סמכות השר והשרה במקרה הזה, בתחום האחריות של הכל, גם מה שאני מקבל אולי מנדט לטפל, אבל לא בתור האחריות ולא בתור הסמכות. הנושא של סוגיות של תרבות בשבת, דברים שכבר דנו בהם בקדנציה ובקדנציות הקודמות, אנחנו יודעים שבנושא הזה של תרבות ציבורית, כמו כל דבר, שרשויות ממלכתיות, שבת צריך להיות יום המנוחה, יום החופש של אזרחי מדינת ישראל, ושמישהו לא יחשוב שכשמפעילים תחבורה בשבת מעבר לחלק הערכי ולחלק הרעיוני, שהיה נושא של שבת, זה היה מתנה שעם ישראל נתן לכל האומות. אנחנו היהודים עוד בגולה ובכל מקום אחר הביאו את זה לכל המדינות, שיש יום, שאנחנו יודעים שיש יום שבת, אבל שיש יום חופשי. בסופו של דבר, מאחורי הדברים האלה, אני מדבר בכל אופן בערוץ, שאולי בחלק הערכי מצפים לשמוע דבר אחר, גם באופן הפרקטי, גם באופן הפגיעה, באלה שצריכים לעבוד, בכל אוטובוס, בכל חנות, בכל שפועל בשבת, יש מערכת שלמה שצריכה לפעול. בסוף זה מגיע לאותו אחד שחושב שאני לא אעבוד, שאני רוצה את החופש, אבל יהיה תחבורה, תהיה ואית, זה שיעבדו בשבילי. בסוף הוא גם מצטרך, גם אם עובד בהייטק, הוא בסוף צריך לתת גיבוי לאותה חברת תחבורה ולאותם אנשים שנותנים שירותים, ואנחנו כולנו בסוף נמצא את עצמנו עובדים בשבת, חס וחלילה. לכן, את הפתרונות ואת המענים למה שצריך באופן דחוף יש, וחלק עושים את זה מבחינה פופוליסטית. אנחנו רואים ראשי ערים שלקחו את הדבר הזה כחלק מאפשרות להבליט עצמם פוליטית, ואני מקווה מאוד שהדברים האלה נמשיך לשמור את השבת ולחיות במדינת ישראל כמו מדינה יהודית. לסיום, חבר הכנסת מקלב, מה לדעתך הממשלה 35 הולכת להתעסק ובעצם לטפל? מה היו בעצם הסוגיות המרכזיות לפחות שאתם בסיעת יהדות התורה מתכננים לדבוק בהם? אין סום שהקורונה טרפה את הקלפים, וכל התוכניות האלה היום תלויות בזה. אנחנו מאוד מאוד רוצים לקוות שאנחנו נמצאים מאחורי האירוע הזה, אבל איך שלא יהיה, הוא משאיר
משקעים ומטרות ואתגרים לא פשוטים לטפל בהם, גם חברתית, גם חינוכית ובוודאי כלכלית. ודאי שאנחנו גם לא יכולים להגיד שאנחנו גם לא יודעים אם נעלמת או לא, אנחנו צריכים להאריך לקראת אפשרות שחס וחלילה תחזור. ככה שבצל הקורונה אין ספק שהממשלה הזאת תקום. שאר הדברים יהיו נגזרים מהדבר הזה, ודאי. ולכן מוקדם עוד לדבר בנושא הזה. כמו כלל אזרחי מדינת ישראל, מחפשים ממשלה יציבה, ממשלה שתאריך ימים, שתוכל לטפל באופן רגוע בלי הרעש הפוליטי והלחצים הפוליטיים והחוסר היציבות הפוליטית שהיא משפיעה הרבה. אני רק רוצה לספר לך סוד אחד, שבתוך ההסכמים שלנו ובתוך הדיונים שלנו כבר דיברו, כבר מדברים, כן, אוקיי, אנחנו עושים קואליציה 3 שנים, אבל אם זה יהיה יותר משנה, 4.5 שנים, נושא נוגע לכל מיני תפקידים וכל מיני דברים כאלה, אנחנו כבר רואים דווקא, יש סעיפים ממש אפילו גלויים שמדברים במידה שהממשלה תאריך את ימי יותר מ3 שנים. ככה שיש לנו את ההרגשה הפנימית והפרקטית שזאת ממשלה שיכולה להיות יציבה ולאורך ימים. נזכה, הלוואי שנזכה. חושב שבני גנץ יהיה ראש ממשלה לאחר 1.5 שנים? אני חושב שאין ספק שההסכם יהיה מומש. אני לא חושב שחושבים אחרת. אתם ערבים לכך? זה לא ערבות שחתומה, אבל רעיונית, ירדה. את הממשלה, אתם מתנגדו לכך? אנחנו, זאת אומרת, אנחנו יודעים על מה הלכנו, לא סיכמו איתנו משהו אחר, ולכן אנחנו מחויבים לאנשים שאומרים מילה זה מילה, או אנשים שסמכו אליך בעניין הזה, אז אנחנו נאמנים לזה. חבר הכנסת אורי מקלב, סגן שר התחבורה לעתיד, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה גם לכם.